הפטיש, המגזין המשפטי של ערוץ 20. אנחנו איתכם מעכשיו כל שבוע על העניינים המשפטיים הבוערים. נתחיל לטפל בנושאים האלה שנמצאים על סדר היום המשפטי. בכלל לא מובן מאליו שערוץ כמו ערוץ 20 מחליט להעלות מגזין משפטי עכשיו, בימים האלה, לפני שמדברים על צרכנות, לפני שמעלים מגזין תיירות או תוכנית בישול, ערוץ 20 בוחר להעלות תוכנית משפטית, וזה לא מובן מאליו. למה זה קורה? זה קורה משום שאתם, הצופים של הערוץ הזה, מבינים את החשיבות של השיח המשפטי. בהרבה מאוד מקומות אחרים, הפרקליטות, המשטרה, בתי המשפט, נתפסים באופן מובן מאליו לחלוטין, ככלי שאמור לעמוד לרשות הציבור, שאמור לשרת אותו, אבל אצלנו, חדי העין, הצופים של הערוץ הזה, ומי שניזון באופן קבוע מהשיח שאנחנו מביאים כאן, מדי יום למעשה, מבין שכאן יש בעיה. הרבה פעמים מתקבלת התחושה שהפרקליטות והמשטרה ובתי המשפט חברו יחד כדי לפגוע בדמוקרטיה הישראלית ולכפות על החברה הישראלית, סדר יום, מדיניות ופעילות שזרה לו ולתפיסה שלו. כן, אז אנחנו נתמודד עם תקלה טכנית קטנה שהתחוללה כאן. טוב, אנחנו נציג את הפאנל שלנו. איתנו נמצאת עורכת הדין יפעה סגל מהפורום המשפטי הבינלאומי. שלום. שלום, שלום. ואיתנו נמצא גם עורך הדין תמיר דורטל, מומחה למשפט מינהלי ומגיש הפודקאסט על המשמעות. שלום, שלום. שלום. אז נתחיל, לפני שניגש לנושאים עצמם, נתחיל לטפל בנושא מאוד מאוד חשוב שהעלתה על סדר היום ביום שישי האחרון, איילה חסון בערוץ 13. היא חשפה למעשה שהתיק נגד אביחי מנדלבליט, התיק שבו הוא נחקר בחשד שלכאורה בתור פרקליט צבאי ראשי, סייע לגבי אשכנזי להתחמק מאישום, במקום לעשות מה שפרקליט צבאי אמור לעשות, ולסייע למערכת אכיפת החוק. התיק הזה חושף את איילה חסון, כבר לפני כמה שבועות, נסגר בחוסר ראיות ולא בחוסר אשמה. נסביר את הנקודה הזאת. יש שלוש סיבות שבגללן המשטרה בוחרת לסגור תיקים. הסיבה הראשונה היא חוסר עניין לציבור, לא נעסוק בה עכשיו. הסיבה השנייה היא חוסר אשמה, והסיבה השלישית היא חוסר ראיות. כאשר סוגרים תיק מחוסר אשמה, המשטרה אומרת חד משמעית, מצאנו ראיות ברורות שהבן אדם חף מפשע. זה המצב האידיאלי עבור חשוד בפלילים, כמו אביחי מנדלבליט. לעומת זאת, כאשר המשטרה סוגרת תיק בגלל חוסר בראיות, המסר הוא אחר. המסר הוא, אנחנו לא יכולים להגיש את כתב האישום, אין לנו מספיק ראיות למטרה הזאת, אבל אומרת המשטרה, אנחנו בכלל לא יכולים לערוב לזה שהאדם הזה חף מפשע. כאשר נסגר נגד מישהו תיק פלילי חמור, בגלל חוסר בראיות, מדובר בכתם שהוא סוחב איתו לפעמים לאורך כל חייו. אם מדובר באדם מהיישוב, זה עוד נסבל, אבל כאשר מדובר באישיות ציבורית בחירה וחשובה, כמו היועץ המשפטי לממשלה, מדובר במציאות בלתי נסבלת. האדם שעומד בראש מערכת אכיפת החוק חייב להיות תמיד חף מפשע לחלוטין. זה החשיפה של איילה חסון בערוץ 13, והיא חושפת בצורה בלתי משתמעת לשני פנים את המורכבות שאיתה אנחנו מתמודדים. בגלל סוגיות כאלה, בגלל פרשות מהסוג הזה, אנחנו פותחים את המגזין הזה, את המגזין המשפטי החדש בערוץ 20, ובידי שבוע נעסוק גם בנושאים חשובים, גם בנושאים של הממשק בין המשפט הציבורי לבין הפוליטיקה, לבין נבחרי הציבור והמדיניות שמתרחשת, וגם בנושאים ארציים יותר, בנושאים כמו צרכנות ותעבורה, בנושאים כמו יחסי עבודה, ולפעמים אפילו דיני משפחה. בכל הנושאים האלה אנחנו נעסוק באופן שוטף, נעמוד בקשר שוטף עמכם הצופים, כדי להביא שאלות מהשטח ולתת תשובות רלוונטיות ואחראיות. יהיו איתנו בכל שבוע טובי עורכי הדין. זאת המציאות, ועם הדבר הזה אנחנו מתחילים לטפל בנושא הראשון להיום. בשבוע שעבר נחשפנו לכך ש-800 מיליון שקל מכספי משלם המיסים הישראלי זרמו אל חשבונות הבנק של הרשות הפלסטינית, לא פחות ולא יותר. וכדי להוסיף חטא על פשע, מדובר בכסף שיועד על ידי הממשלה כדי לטפל במשבר הקורונה. ובסוף, על כל הדברים האלה אנחנו מוסיפים שהחוק שמחייב את ממשלת ישראל לנקות מכל תשלום שמועבר לרשות הפלסטינית, תשלום שהרשות עצמה מעבירה למחבלים שיושבים בבתי הכלא, החוק הזה לא יושם ולא נאכף. 800 מיליון שקל עברו בצורה נקייה לרשות הפלסטינית, ובנושא הזה אנחנו נאמר ערב טוב לעורכת הדין יפעה סגל מהפורום המשפטי הבינלאומי. שלום. שלום, שלום. אז תני לנו את הפרטים של העברה השערורייתית הזאת. איך קרה שכזה סכום גדול עובר בתקופת הקורונה או מקופת הקורונה לרשות הפלסטינית?
תראה, הרקע לזה הוא מאוד פשוט. יש חשש, כל הזמן קיים חשש, גם במדינת ישראל, גם במקומות אחרים, שהרשות הפלסטינית תפשוט רגל, שהרשות הפלסטינית תתפרק, ואז אוי ואבוי, מה יקרה לנו שם? עכשיו, לא צריך להיות גאון יותר מדי גדול, ראינו מה קרה בעזה, אנחנו מבינים איזה כוחות עולים שם, ראינו את הג'יהאד האיסלאמי מתחזק שם, את החמאס. יש איזשהו חשש על מערכת הביטחון, שאם הרשות הפלסטינית לא תדע להתמודד כמו שצריך עם המצב הכלכלי שלה, היא תקרוס, ואנחנו נגיע אולי למצב סוריה, אולי למצב קשה אחר פה בשכונה שלידינו. ולכן אני חושבת שזה מה שהרבה פעמים מוביל את קבלת ההחלטות פה במדינת ישראל. מה שכן, אני חושבת שיש צד שני למטבע. יש כמה צדדים שניים, האמת, זה לא כל כך מטבע, אולי זה מחומש או מתומן בסוף. כן. קודם כל, אני חושבת שאנחנו צריכים להבין שאבו מאזן כנראה יומו לפגוש את הבורא, לא יודעת אם מלמעלה או מלמטה, כל אחד יגיד, הוא מאוד מאוד קרוב. זאת אומרת, אנחנו כנראה מסתכלים כאן וצריך להיערך כבר למציאות שבה, בכל מקרה, הרשות הפלסטינית, כפי שאנחנו מכירים אותה, יומה כנראה מתקצר ומתקרב. דבר שני, מה שקורה, לא משנה אם אתה מתכוון בצורה כזאת או מתכוון בצורה אחרת, אתה יוצר שם המשך עידוד התמריץ הזה של מחבלים ופיגועים ושנאה והסתה. ואין דבר בלי השני. זאת אומרת, אבו מאזן קם ואמר בצורה חד משמעית גם בתחילת משבר הקורונה, זה סדר העדיפויות שלנו, אנחנו קודם כל נשלם את המשכורות לעצמנו, לבכירים, דבר שני למחבלים, ואחר כך אנחנו נחשוב על כל השאר, וקורונה בעניינים. זה בצורה ציבורית לחלוטין. ציבורית לחלוטין. אני חייב לשאול את אכיפה. אני שומע, כשאני עוקב אחרי הפרשה הזאת, שיש איזושהי מין נימה שקיימת בתוך מערכת הביטחון הישראלי, בתוך הצבא שלנו, שהתפיסה היא שהמטרה של צה"ל היא לשמור על יציבות הרשות הפלסטינית. הם שכחו על פניו שהתפקיד שלהם הוא לשרת את אזרחי ישראל וביטחונם, ומהלך שכזה, העברה של מאות מיליוני שקלים מהכסף שלנו לרשות הפלסטינית, מקורו בתפיסה שתפקידו של הצבא הוא לשמור על הרשות. זאת אני מה שאת מזהה בבסיס הדברים האלה? אני נתת לזה עוד של טוויסט של פרשנות, כי אני חושבת שאותם בכירים מאמינים שזאת הדרך לשמור על מדינת ישראל, ופה באמת אפשר להתווכח ברמת המדיניות. איפה אי אפשר להתווכח לדעתי? במקום של חוק. עבר חוק ב-2018, אני לא טועה, חוק הקיזוז, מזכורות של מחבלים. בהתחלה היה על הפרק מאוד מאוד ניסו לריב כדי שתהיה אפשרות לעצור או כל פעם לדון מחדש את הקפאת הכספים. בסופו של דבר, הנוסח של החוק עבר בצורה, לדעתי, הרבה יותר תקינה, שהדיפולט הוא להעביר את הכספים, ויש שם איזשהו מנגנון שאומר שאם באים ומוכיחים ומראים שלא עוברים יותר מזכורות למחבלים, אפשר להחזיר להם את הכסף ולהפסיק את הכיזוז. זאת אומרת, לא הגענו לנס הגלוי הזה, נכון? אנחנו ממשיכים לראות כספים עוברים במאות מיליונים למחבלים, ועדיין באה מדינת ישראל ואומרת, רגע, זאת אומרת, יש משבר של קורונה, צריך לכאורה, זה אולי איזשהו תירוץ או המטלה או חצי סיבה כמו שתיארת אותה קודם, ונעביר להם כסף לסייע להם במשבר קורונה. אם אתה שואל אותי, אפילו, לא שזה מוצא חן בעיניי בשום צורה, אבל אם אומרים, טוב, נקנה לכם מכונות הנשמה עם הכסף הזה ונעביר מכונות הנשמה, לא כסף, נקנה מסכות, מיגונים, עניינים, בדיקות, מטושים, לא יודעת איך תקרא לזה, אוקיי, אולי היינו יכולים לבלוע את הדבר הזה קצת יותר טוב. אנחנו צריכים להבין כולנו, כשכסף עובר לרשות הפלסטינית, הוא מגיע לטרור, ובסופו של דבר לא לקורונה ולא לנעליים. עורך דין תמיר דורטל, אני רוצה לשאול אותך בתור מומחה למשפט מנהלי. אנחנו רואים שיש חוק חד משמעי, עבר בשלוש קריאות בכנסת, לא עובר כסף לרשות הפלסטינית, כאשר הרשות מוסיפה לממן מחבלים ולשלם את משכורותיהם. איך קורה שבסופו של דבר, למרות שהחוק עבר, אנחנו רואים את הממשלה, לא אדם מהיישוב, עוברת על החוק ומעבירה את הכספים אל הרשות הפלסטינית? תראה, בסופו של דבר, במסגרת ההפרדת הרשויות, אז לרשות המבצעת, לממשלה, יש איזושהי אוטונומיה לבצע ולא לבצע את החוקים, גם מהשיקולים שלה, והיא לא חייבת בדיוק לציית לכל חוק ולהשקיע שם את כל המשאבים. אבל במקרה הזה שלנו, אנחנו רואים שלכאורה אין פה בעד ונגד. כלומר, למה מראש להעביר את הכספים האלה לרשות הפלסטינית? אחד הדברים המעניינים זה שלא רק אנחנו כאן באולפן הזה אומרים ש הסדרי העדיפויות של הרשות זה קודם כל הבכירים של הרשות ואז המחבלים. אלא גם בכתבה שעשה שבוע שעבר צבי חזקאלי, שהוא ביקר בשטחי הרשות, ושאל את האנשים, מה אתם מעדיפים? שלטון הרשות או שלטון ישראל? מה שנקרא כיבוש ישראלי על מלא. והתושבים שם כולם אמרו, גם למצלמה וגם אוף דה רקורד עם פנים מטושטשות, אנחנו מעדיפים שלטון ישראלי. כי השלטון הישראלי פחות מושחת, ובעצם עדיף לחיות תחת שלטון פחות מושחת, מאשר תחת שלטון שבעצם כל מה שמעניין אותו זה להילחם וטרור וכל הדברים האלה. אז אנחנו רואים מפה שבעצם יש פה התנהלות, שוב, התנהלות ממשלתית חד וחלק מנוגדת לחוק. יש מי שנוקט הליכים בעניין, בשביל זה הרי יש לנו את בגץ. הוגשו שני בגצים בעניין הזה. האמת שאחד העותרים הוא עותר מאוד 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 מעניין. זה מחבל לשעבר
שחזר בתשובה באיזשהו שלב, וישב גם בכלא. מה שבוע, את יודעת? אני לא זוכרת את שמו, התקלת אותי, אבל אני תכף אבדוק, אני אחזור עליך. והוא מקים אחר כך איזושהי התאחדות עובדים פלסטינית, והוא מדבר איזשהו קול אחר בתוך הרשות, זה משהו מאוד מאוד נדיר, כי גם האנשים האלה שמדברים בקול אחר, יש מי שדואג להוריד להם את הראש ומאוד מהר, והוא עותר לבגץ, והוא אומר, תשמעו, הוא צועק בעצם את הצעקה שלנו, הוא אומר, הכסף הזה ילך לא בשביל העובדים, ולא בשביל הקורונה, ולא בשביל המשק, הוא ילך עוד פעם בשביל השחיתות, ובשביל הפיגועים, ובשביל המחבלים. אז האיש הזה עותר לבגץ, והבגץ הזה, למרות שבאמת בעיניי יש פה אמירה לא רק משפטית ולא רק פוליטית, אמירה חברתית מאוד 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 חשובה ומעניינת, הבגץ הזה נדחה. עכשיו, אני מסכימה דרך אגב עם תמיר, זאת אומרת, יש פה, יש באמת איזשהו מקום, משחק מסוים לממשלה שהוא לא כך שחור לבן, אני חושבת שגם מי כמוך גם טוען הרבה פעמים נגד האקטיביזם השיפוטי של בגץ, אז אני נגד לטעון פעם כשנוח לי ופעם כשלא נוח לי, פעם בעד האקטיביזם ונגד האקטיביזם, אני כן בעד שחופש פעולה והכל. אני חושבת שצריך להסתכל פה רגע על התמונה הגדולה. אבל בואו נחדד רגע את הנקודה הזו, גם בהקשר של מה שאתה אמרת על חופש פעולה. בסופו של דבר, הממשלה, הרשות המבצעת, כפופה לכנסת, פועלת מכוח סמכות של חוק. יש עקביות מלאה בלבוא ולהגיד לבגץ, תבטל פעולה של הממשלה כי היא סותרת חוק של הכנסת. זה לא אקטיביזם שיפוטי, זה שימור החוק. כאשר פונים לבגץ בדרישה שיבטל פעולה של הממשלה, שהיא חוקית אבל לא סבירה בעיני מישהו, או שהיא סותר, או לבטל חוק שסותר חוק יסוד, זה אקטיביזם שיפוטי. אבל כאשר מבקשים מבגץ שיחוף על הממשלה את החוק, זה בדיוק התפקיד שלו, זה לא אקטיביזם. כן. אז כן, יש פה סוגיה, באמת, אתה יודע מה, סבוכה בכל המישורים האלה. אני באמת, אם יש לי איזושהי דרך להמליץ על הדבר הזה, אז אני אומרת, אתם רוצים לקדם משהו ברשות הפלסטינית, תבנו בית ספר, תקנו מכונות הנשמה לקורונה, תעשו דברים כאלה. הכסף לרשות הפלסטינית לא הולך לשום דבר שמקדם אותנו לשום מקום, ואני חושבת שהגיע הזמן שהתכנסו באמת גם לחשוב, כמו שאמרתי בהתחלה, זו אולי סוגיה שלא באנו להסתכל עליה, אבל באמת ימיו של אבו מאזן קרבים, אולי הוא מקשיב לי וזה לא ימצא חן בעיניו, אבל אין לי שום בעיה עם זה. אני חושב שהוא מודע לזה ברמה כזו או אחרת, באופן כללי כנראה שהוא ער למצב הזה. ותראה, מלחמות הירושה שם לדעתי הולכות להיות עקבות מדם, זאת אומרת, זה לא הולך, לא אף אחד לא הולך להעביר שרביט בצורה שקטה ונעימה, זה מתחיל כבר מעכשיו, יש מחנאות, יש תסיסה, יש עניינים. אז יפה לסיום הנושא הזה, אני רוצה לשאול, אמרת, הוגשו שתי עתירות, איפה זה עומד כרגע? יש צפי שבגץ יתערב בסופו של דבר, או שהעתירות נדחו על הסף? העתירות נדחו על הסף, יכול להיות שצריך לבדוק זוויות חדשות להגיש את העתירות האלה, אולי ברמה שתבשיל יותר איזושהי עתירה. אני חושבת שיש הרבה, ראית אולי בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, קמפיינים מאוד כואבים, גם של אנשים מהמשק הישראלי שאומרים, הדבר הזה היה מציל אותנו, את הילדים שלנו, את העסק שלנו וכו' וכו', וגם הכיוונים האלה של ביטחון וחס וחלילה משפחות של נפגעי טרור שמאוד מאוד כואבים את הדברים האלה, אז אני לפחות ברמה האישית תקווה שימצא לזה איזשהו הסדר אחר. אוקיי, נצא להפסקה קצרה, דקות ספורות של פרסומות, ונחזור לעסוק בנושא שהסעיר את מערכת המשפט בשבוע שעבר, פסילת חוק ההסדרה על ידי בית המשפט העליון. מה ההשלכות של הדבר הזה? מה אנחנו צופים בשטח בפועל? כמה דקות וחוזרים. הפטיש המגזין המשפטי החדש בערוץ 20, חזרנו בשבוע שעבר, נפל דבר. חוק ההסדרה, אחת מספינות הדגל של הכנסת ה-20, שסומנה בתור הכנסת הימנית ביותר, נפסל בבגץ. לא הרבה אנשים הופתעו מהאירוע הזה, אבל בואו ננסה באמת להבין מה עומד בקרביים של ספינת הדגל הזאת, מה המשמעות של ההטבעה שלה על ידי בגץ. בנושא הזה אנחנו אומרים ערב טוב לעורך הדין ערן בן ארי, מומחה למשפט חוקתי, למשפט מנהלי וחוקתי גם כן, ומי שכיהן במשך שנים בתור יועץ משפטי במשרד הביטחון, בנושא של ההתיישבות. אז בואו תן לנו קודם כל, לפני שניגש לפסק הדין עצמו ולמה שיש בו ומה שאין בו, מה זה חוק ההסדרה בעצם, למה הוא בא לתת מענה? חוק ההסדרה הוא חוק שחוקק בפברואר 2017, והתפקיד שלו, או המטרה המוצהרת שלו, הייתה להסדיר סדר גודל של בין 2,000 ל-3,000 יחידות דיור ביהודה ושומרון, שאי אפשר היה להסדיר אותם בכלים המשפטיים הקיימים באזור, כמו שתפסו אותם המחוקקים אז. ולכן הם החליטו שבדבר חקיקה אחד, פשוט וקצר, הם יוכלו להסדיר באבחה אחת את כל יחידות הדיור, של הישראלים, ולהסדיר את הבעיה הזאת של הבנייה בלתי חוקית, בעיקר במאחזים ביהודה ושומרון. מה הייתה הבעיה המשפטית האמיתית שמלכתחילה עמדה, שהצריכה את החוק הזה, או במיוחד מה אמר בגץ שהצדיק את החקיקה?
שתי בעיות עמדו בבסיס העניין הזה. הבעיה הראשונה, הבעיה הקרקעית, היא החמורה ביותר. חלק מהבנייה במאחזים ביהודה ושומרון נעשתה על קרקע שהיא אינה אדמת מדינה או אדמה שישראלים רכשו אותה, בין שהיא קרקע פלסטינית פרטית ובין שאף אחד לא יודע מי בעליה, ולכן לא ניתן היה להסדיר את הבנייה. חלק נוסף של בעיות היו בתים שנבנו כן על קרקע מדינה או על אדמה פרטית ישראלית, אבל דרך הגישה אליהם עברה דרך קרקע שנחזתה להיות פרטית פלסטינית, ולכן לפי הכלים התכנוניים שנוהגים במינהל האזרחי אי אפשר היה להסדיר אותם. אז אם נפשט את מה שאתה אומר, בעצם היה מדובר בקרקע שאו שהיא קרקע פרטית, או שאי אפשר לוודא שהיא איננה קרקע פרטית, קרקע פרטית של ערבים, ולכן הייתה בעיה משפטית להחזיק את הקרוונים. בא חוק ההסדרה ואומר לגבי המבנים האלה, לגבי הקרוונים, לגבי היישובים, אתה יודע מה, אני אקח צעד אחד אחורה, לפני חוק ההסדרה, מה היה המצב המשפטי, מה היה קורה? זאת אומרת, היו ניצבים כאלה יישובים ביהודה ושומרון, מי היה מגיש את העתירות בנושא הזה? מי שהיה מגיש את העתירות בנושא הזה זה ארגונים פרו-פלסטינים, ארגוני זכויות אדם, כל מיני שמות. בסופו של דבר, מצאו אנשים אפילו שהם לא בעלי הקרקע. והם הגישו עתירות, עתירות ציבוריות. חלקן באמת של אנשים שהם נחזים להיות בעלי הקרקע. ואז היינו רואים מקרים כמו המונה, כמו נתיב האבות, כמו תשעת הבתים ביישוב אופרה, והיו נהרסים מקומות יישוב. כן. אז זה היה מצב שעבר לחוק, ולכן רצו המחוקקים לחוקק אותו. עכשיו, ממרחק הימים, אנחנו יודעים שהתרופה הזאת היא לא עבדה. בוא נגיד ככה, בתור אחד שהיה בדיון הזה לפני שנתיים כבר, ואחרי זה אנחנו שווה לדבר למה רק עכשיו יהיה פורסם פסק הדין, לא היה ספק שהחוק הזה כנראה במתכונתו המרחיבה לא יעבור, מה עוד שהיועץ המשפטי לממשלה התנגד לחוק הזה, ולכן הממשלה נרצה לזכור עורך דין. אני רוצה שנייה להתעכב. החוק עצמו אומר בעצם שכאשר יש עתירה שכזאת, שבה אדם שטוען, הקרקע היא שלי, תסירו משם בבקשה את ההתיישבות היהודית, אומר החוק, כמו שמקובל ברעננה או בערד או בכל מקום אחר במדינת ישראל, אתה מקבל פיצוי, הבניינים נשארים. זה מה שאמר חוק ההסדרה בגדול? זה מה שאמר חוק ההסדרה בגדול, לגבי כל בנייה שבעצם למדינה או לרשויות, כולל הרשויות המקומיות, כולל היישובים, היה חלק באותה בנייה. וזו הגדרה מאוד מאוד מרחיבה שהכניסה למעשה כמעט את כל, גם הבתים וגם הנטיות שהיו בשטח, וככה בבחה אחת בעצם מפקיע את הקרקע מהפלסטינים. מפקיע אבל בתמורה. בתמורה אפילו כפולה. עכשיו צריך להדגיש בנושא הזה, באמת החוק, מה שנקרא תקנת השוק, חוק שקיים במדינת ישראל ובכל מקום אחר, אומר שבמקרים כאלה, כאשר יש סכסוך בין בעל קרקע לבין מי שבנה על הקרקע, מה קורה במצב כזה בדרך כלל, במצב רגיל? במצב רגיל, בדרך אגב, לא רק בישראל ולא רק בעולם, גם בחוק הנוהג ביהודה ושומרון, שפשוט נוהגים בגלל מדיניות ממשלתית מסוימת ושיפוטית מסוימת, לא לאכוף ולא לקיים אותו, במקרים כאלה, כמובן שלא עושים את השכונה. אם עכשיו בתל אביב יתגלה שבנו שכונה על קרקע שבחלקה היא פרטית, הדין לא יהיה הריסה, אלא כמובן איחוד וחלוקה, או הפקעה, יש מגוון, או תקנת השוק, כמו שהזכרת, יש מגוון כלים משפטיים שאפשר באמצעותם לבוא ולהתמודד עם כאלה סוגיות. ביהודה ושומרון, בגלל המצב של מה שנקרא תפיסה לוחמתית, הכיבוש, כן. you name it, חשוב to name it, אבל ערן. זה חשוב מאוד. כן. וכל עוד זה המצב, ואנחנו לא עושים לשינוי המצב, מה שאולי עכשיו ישתנה ויהיה ההסדרה האולטימטיבית. כן. אבל כל עוד זה לא היה המצב, וככה במשך 53 שנה, אז בכאלה מקרים, בהרבה פעמים, אנחנו הגענו למצבים של הריסה, כמו שראינו בהמונה, דוגמה של מקום שאפילו הבעלים הפרטיים שכן רשומים בקרקע הזאת, לא היו אלה שהתלוננו, ובכל זאת בית המשפט מצא להרוס את הבתים. הזכרת מקודם קרקע פרטית. עכשיו, אפילו בהרבה מקרים לא הוכחה בעלות פרטית אמיתית על הקרקע. זאת אומרת, בית המשפט העליון הוא לא גוף שבא ועכשיו מזמן עדים ונותן להם לתת את העדות שלהם ולחקור אותם חקירה נגדית וממש לברר את העובדות עד הסוף. בהרבה מקרים נהרסו בתים על ידי מצב שבו היה חשש לאולי קרקע פרטית, על ידי מישהו שטוען שהסבא של סבא שלו נטע שם איזה כמה זיתים או כמה ענבים, והרסו את הבתים. עכשיו, לא אפשר לאותו אחד שטען לבעלות
להשתמש בקרקע, כי נגיד כמה דונמים באמצע אופרה לא ייתנו לאיזשהו פלסטיני להיכנס ולהיות חלק מהיישוב, או כמה דונמים באמצע בטל. בקיצור, זה יצא מצב ששני הצדדים מפסידים. נראה שחוק ההסדרה דווקא נתן להם במקום את ההרס הזה ואת לראות את החורבן בעיניים, לראות כסף בחשבון הבנק של פיצוי, אפילו לפעמים כפול, נראה דבר שטוב לשני הצדדים. זה נראה דבר שטוב לשני הצדדים, אבל לגבי החלק הראשון, שלפיו מחליט בית המשפט העליון בשבתו כבגץ, על פי איזה מסד עובדתי הוא מחליט להרוס או לא להרוס, אז בניגוד לישראל, שבה בעלי דין באים ומוכיחים זכויות בקרקע, בהליך ארוך ולא פשוט, ורק אז מקבלים סעדים, פה בגץ הוא חי לחלוטין מתוך עמדת המדינה. מה שהמדינה באמצעות נציגיה עם פרקליטות המדינה... זה, זה נכון. עכשיו אני חייב לשאול, ממש לפני סיום האייטם, מה החליט בגץ בשבוע שעבר? זאת אומרת, על פניו הסידור הזה, כמו שאומר תמיר, נראה הגיוני, נכון? הוא גם מתיישב עם החוק הישראלי, הוא גם דואג לכך שזכותו של... חשוב אבל לחדד שני דברים, באמת. יש המון בלגן סביב חוק הסדרה. לדעתי שני דברים נורא פשוטים אפשר להגיד לאנשים כדי שיבינו. קודם כל, יש תנאי של תום לב, שזה מאוד חשוב, כאילו, לא בכל מקום. כשאז בזמנו חוקקו את חוק ההסדרה, נורא סקרן אותי, שאלתי את כל הרשת של עורכי דין שלי, מה קורה אצלם? אז יש מלא מקומות שלא צריך תום לב בכלל. עומד בניין 25 שנה, יאללה, קח פיצוי, לך הביתה, תשחרר אותי, לא אכפת לי באיזה כוונה. אנחנו נחזור לנושא הזה של חוק ההסדרה מיד אחרי הרעיון הבא, שהוא קשור ולא קשור, נמצא איתנו בשידור מקוון מביתו, עורך הדין חגי ויניצקי. דוקטור. דוקטור חגי ויניצקי, שלום. שלום רב. מומחה לדיני קניין, אנחנו רוצים לצרף אותך לדיון כדי לשוחח על הנושא גם כן החם ביותר באקטואליה הישראלית ועל ההשלכות המשפטיות שלו. אנחנו מדברים כמובן על החלת הריבונות ביהודה ושומרון. תראה, בשבועות האחרונים שהם די סוערים בנושא הזה, עיקר השיח הוא בשאלה האם יש מפות או אין מפות, אבל אני בתור תושב תקוע לצורך העניין שואל את עצמי איך יראו החיים שלי אחרי החלת הריבונות, מה בפועל יהיה שונה באורך החיים שלנו, של הפרט, של היחיד, מעבר להישג הלאומי הגדול בהכרה בינלאומית ביהודה ושומרון. אתה יכול לפרוט לנו את הסוגיה הזאת לפרטים? לא, תראו, כמובן יש סוגיות שקשורות לעימד כל פרט ופרט, ויש סוגיות שהן יותר ממוקדות. לגבי כל פרט, אז תראו, דיני המקרקעין ביהודה ושומרון בעיקרם הם דינים עותמנים, חלקם דינים ירדנים, ארכאים מאוד, שקשה מאוד להתנהל לפי הדינים הללו. יש סוגי קרקע שונים, אני לא עולה את הציבור, כל סוג קרקע יש לו את הדינים שלו, יוצר בעיה מאוד מאוד קשה, מעבר לעובדה שבעצם רוב עורכי הדין בישראל לא מכירים אותם, יש מספר עורכי הדין בישראל שמבינים את התחום הזה אולי בשוק הפרטי, אולי פחות מעשרה אנשים, מה שמקשה מאוד לאנשים להתנהל באזור הזה, יש קרוב לחצי מיליון ישראלים ש... יכולים לעזר במעט מאוד יודעי דת ודין, מה שנקרא בתחום הזה, וזה לא דבר הגיוני. דבר נוסף, כל הליכי תכנון ובנייה הם מאוד מאוד קשים, כל החלטה, כל מעבר, אישור שר הביטחון, לכן הרבה מאוד תוכניות נתקעות הרבה מאוד שנים, הליכים של רישום ראשון לוקחים הרבה מאוד שנים. אז בכל התחום הזה של מקרקעין ותכנון ובנייה יהיה כמובן שינוי גדול מאוד, לא כל דבר צריך פה עכשיו אישורים של ממשלת ישראל. אז דוקטור ויניצקי, בוא באמת נמתח קו מתחת לנקודה הזו. אחת הסיבות שבגללן קשה לפתח את ההתיישבות ואת הבנייה ביהודה ושומרון, קשורה בין השאר לעובדה שמדובר בדינים ארכאיים מאוד מאוד ישנים, שעד היום, כאשר לא הייתה ריבונות ישראלית אפקטיבית ביהודה ושומרון, היה קשה מאוד לתקן אותם, לעדכן אותם, להתאים אותם לצרכים של האוכלוסייה היהודית והערבית שנמצאת באזור הזה. והדבר הראשון שאפשר לשים אליו לב שיקרה אחרי החלת הריבונות, זה שיהיה קל יותר להשיג את הרב לשכונות חדשות, להרחיב את היישובים גם מעבר להסדר הבינלאומי, פשוט מבחינה משפטית פרוצדורלית זה צפוי להיות קל יותר. זה נכון. מעבר לכך, תראו, אני כותב עכשיו מחקר בנושא הזה אצל פורום שילה שאמור להתפרסם בימים הקרובים. מעבר לבעיות הכלליות שאמרתי כרגע, יש הרבה מאוד בעיות, נקרא לזה בעיות ממוקדות, שמתחלקות לשני נושאים. יש נושאים שכבר הרבה מאוד שנים לא אפשר לפתור אותם ביהודה ושומרון. למשל, יש יישובים שבתחילת הדרך קמו צווי תפיסת צבאים, ועד היום הנושא הזה לא נפתר, ויש קשה מאוד לבנות שם בתים נוספים וכו'. דווקא עכשיו שיחילו את הריבונות של מדינת ישראל, יצטרכו ליישר את הבעיה הזאת, ואני מציע דרכים לפתור את זה, כדי שבסופו של דבר יהפוך להיות נכסי מדינה, ואפשר יהיה להמשיך להתנהל במקרקעין האלה כמקרקעין רגילים. זו רק דוגמה אחת. יש למשל הרבה מאוד אדמות יהודים, כ-30 עד 40 אלף אדמות יהודים שמוקפאות אצל הממשל, במנהל האזרחי, אפשר לשחרר אותם לאנשים ולבנות בהם.
בואו ניקח לדוגמה, דוקטור ויניצקי, את המקרה המפורסם של השוק הסיטונאי בחברון, אדמה שמקרקעין, שהיו למעשה מקרקעין של יהודים, שהוגדרו על ידי ממשלת ירדן, שכבשה את השטח בין 48 ל-67 כנכסי אויב, וכאשר אנחנו תפסנו את השליטה בשטח, הם עדיין מוגדרים כנכסי אויב. כן, האבסורד הגדול הוא שאנחנו בעצם, המתיישבים הישראלים, הם בעצם אויב של המינהל האזרחי, למרות שאותו אויב זה ממשלת ירדן, שיש לנו הסכם שלום איתה, כבר משנת 94. אז לכן הדבר הזה הוא דבר שהוא אבסורדי. יש, צריך להבין עוד דבר. בחילו את המשפט הישראלי במזרח ירושלים, בזמנו, אז יש חוק שנקרא חוק הסדרי משפט ומנהל, שהוא עשה את כל ההסדרים הללו, אבל הוא מותאם למעבר בין שלטון ירדני ישר לישראלי. אנחנו כרגע יש לנו פה ממשל צבאי הרבה מאוד שנים. זה צד דומה לרמת הגולן, ואני באותו מחקר מראה איך אפשר לשאוב משם כל מיני הסדרים ולהסדיר את הדברים הללו. באופן עקרוני. מעבר לכך, דיברתם קודם, שמעתי סוף השיחה על חוק ההסדרה. תראו, אין ספק שברגע שיחילו את המשפט הישראלי, הנושאים האלה יהיו יותר פשוטים. אני בזמנו כתבתי חוות דעת על תקנת השוק במסגרת ועדת ההסדרה שהומצה על ידי היועץ המשפטי לממשלה, נדונה כעת בבית המשפט העליון. אין ספק, יש כל מיני טענות נגד תקנת השוק הזאת, טענות חסרות שחר, אבל עדיין, תקנת השוק הזאת תמשיך להיות זאת הדין שבעצם יפתור את הבעיה, כי ברגע שתמחיל את המשפט הישראלי זה מכאן ולהבא. אבל ברגע שהשטח הזה הוא כבר יהיה שטח מדינת ישראל, אז ברור שחלק גדול מהטענות כלפי תקנת השוק הזאת בעצם יאבדו ממשמעותם ותוקפן. מעבר לכך, אותם מקרים שחוק ההסדרה ניסה להסדיר אותם ולצערנו נפסל, אז יש הסדרים חליפיים בנושא הזה, אני הצעתי בזמנו מודל שמלקח אותו מצפון קפריסין, אז גם אותו יצטרכו לעשות אותו כעת, אבל ברור שברגע שזה כבר יהיה שטח של מדינת ישראל, אפשר יהיה לעשות את הדברים האלה הרבה יותר בקלות. זה כבר לא סיפור של תפיסה של בית המשפט העליון, של תפיסה לוחמתית. דוקטור ויניצקי. כמובן שמתנגד לה, זה לא שטחים כבושים, אלא שטחים שלנו, של מדינת ישראל, של ארץ. דוקטור ויניצקי, עורך הדין ערן בן ארי, פה נמצא איתנו באולפן, אתה רוצה לשאול שאלה? כן, דוקטור ויניצקי, אנחנו מבינים מהדברים שלך, שלמעשה ההסדרה שתהיה אחרי החלת החוק הישראלי, היא הסדרה אולטימטיבית. עכשיו, מעבר להסדרה של הבנייה שקיימת, כיצד תתרום החלת החוק הישראלי על יהודה ושומרון לאפשרות לרכוש מקרקעין? יושבים בבית צופים שרוצים להשקיע, האם הם יכולים לעשות זה ביתר קלות לאחר שבראשון לשביעי יוכל החוק הישראלי על השטח? תראו, אז ודאי שזה יהיה יותר בקלות מכמה סיבות. אם מדובר באדמות מדינה, אז היום הממונה לחוש הממשלתי יכול להקצות אותם, אבל כמו שאמרתי קודם, כל דבר תלוי פה באינסוף אישורים, כולל אישורים של שר הביטחון, דברים מהסוג הזה. ברגע שזה בתוך מדינת ישראל, מדינת ישראל יכולה להקצות בצורה הרבה יותר חופשית ולהקים יישובים. אם מדובר במחירה של פרטים לפרטים, אז אתם יודעים שיש בעיה מאוד גדולה ביהודה ושומרון, שאם אתה רוצה לקנות קרקע מפלסטיני, היום זה גזר דין מוות בשבילו והוא מסכן את חייו, העסקאות הן צריכות להיות דרך איזשהו איש מירדן שימכור אליי ישראלים. ברגע שכבר יהיה בתוך מדינת ישראל, אז הדברים הם יאבדו מהעוצמה שלהם. יש את החוק הזה גם לגבי ירושלים. מה? החוק הזה גם הוא קיים לגבי ירושלים, אז יש עם זה גם את העניין הזה, שהפלסטינים עדיין מתייחסים לירושלים. בצורה כזאת, וראינו כמה מקרים לאחרונה, גם עם פלסטינים, כולל איסם אקל, אם אתה מכיר את הסיפור, אז לצערנו זה לא יפתור את זה, אבל סליחה שאני רגע קוטעת את ההתלהבות המקרקעין, שהיא לצערי, באמת, זה נושא חשוב, אבל חבר'ה, בואו רגע, אנחנו צריכים להבין, לא רק אנחנו, אלא באמת כל הצופים וכל העולם וכל עם ישראל, וכולם צריכים להבין שקודם כל המשחק הסמנטי הזה זה משחק שאנחנו משחקים עם עצמנו, עם העולם. יש פה גם עניין של זכויות אדם, יש כמה דברים שהם הרבה יותר רק מבנייה, תבנה לא תבנה, יישוב יישאר לא יישאר. החוק הישראלי, אם אתה אזרח בישראל ומעבירים היום חוק בכנסת, אז החוק הזה לא חל עליך, הבנים, לא משנה מאיזה תחום, יש זכויות אדם בכל התחומים הרחבי כיף, לא רק בתחום של בנייה. אנחנו מסתכלים על אנשים היום, אומנם היו החלות בצווי האלוף וכל מיני דברים כאלה. זה אזרחים סוג ב', אני לא מוצאת שום הצדקה בשם זכויות האדם להמשיך ולייצר מעמד של אזרחים סוג ב'. ומי שרוצה להגיד לי שזה בשביל מסע ומתן או לא מסע ומתן, הסכם עתידי או לא הסכם עתידי, אז אני אגיד לו שהמשחק הסמנטי הזה, שאני אתן לאזרחי מדינת ישראל את אותם זכויות כמו שיש לי שאני גרה בתל אביב, שאולי זה המקום היחיד בעולם שאף אחד לא מערער עליו, אז מחר אפשר יהיה לעשות גם לגבי תל אביב. באמת שזה לא נכון אפילו לומר ש... ערן ויפעת, תראו, מה שיפה אומרת דבר נכון, חוץ מהנושא של דיני המקרקעין, צריך להבין שאומנם בשטחי המועצות המקומיות והאזוריות, החילו דרך תקנון המועצות המקומיות חלק מהחוקים הישראלים, אבל רק חלק, וחלק גדול מאוד בחקיקה הישראלית לא חל היום. הרבה מאוד חוקים שמגינים בדיני עבודה, מגינים על זכויות נשים,
והרבה מאוד תחומים אחרים, פשוט תחומים צרכניים, לא חלים ביהודה ושומרון, וזה בעיה מאוד מאוד קשה. יש פה אזרחי ישראל שמשרתים במילואים, שנים ניסים, ורק חלק מהחקיקה הרלוונטית אליהם וחלק לא, והדברים הם מאוד מאוד בעייתיים בנושא הזה. כל תיקון, כל הצעה, אני יצא בעצמי לפני שנתיים להציע להכניס את הערת העזרה ליהודה ושומרון, והצלחתי לעשות את זה, אבל זה דבר מאוד מאוד נדיר שמצליחים להשפיע פה על החקיקה, כל דבר... שאלו לא מזמן, יש כל מיני פורומים של משפטנים, אני כבר לא זוכרת כמה קבוצות וואטסאפ, אני חברה, אבל שאלו לגבי המסכה, הרי יש חוק שאומר שצריך ללכת עם מסכות. האם ביישובים בשומרון צריך ללכת עם מסכות? התשובה היא כן מכוח צו אלוף, יצא צו אלוף בדיוק בנושא הזה, אבל לא יצא צו אלוף, אז לא. אז את האבסורד אתה מבין? אבל יש אבסורד יותר גדול. פסק דין הזה שביטל את חוק ההסדרה, הוא בוטל על סמך חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, והוא לא הוכל ביהודה ושומרון, ואז נשאלת השאלה, איך אפשר לבטל חוק על בסיס חוק שלא הוכל? זאת אומרת, חוק ההסדרה כן הוכל, כי הוא חוק שמיועד ביהודה ושומרון, אבל חוק יסוד כבוד האדם וחירותו לא הוכל, אז איך אפשר בכלל לבטל את החוק הזה? אז בגלל זה אני אומרת, זאת אומרת, למדינת ישראל, מהיום הראשון, אחרי מלחמת ששת הימים, הגישה של ממשלות ישראל לדורותיה הייתה, זה שטח שבזכות שייך למדינת ישראל. עכשיו, מה עושים איתו? השאלה הפוליטית, המדינית וכולי, שאלה מורכבת, והיו כל מיני דעות לכאן או לכאן, ובהתחלה זה התחיל עם הסיפור של מדינות ערב, אחר כך הנושא הפלסטיני הפך להיות נושא מרכזי. אז השאלה הפוליטית עדיין חיה ובועטת, ואנחנו רואים היום את מדינות אירופה עומדות רגליים אחוריות, ויש את הנושא של ה-ICC שתכף נדבר עליו. הסוגיה הזאת היא לא נפתרה ולא התקדמנו איתה לכיוונים טובים. אבל כל עוד אנחנו עוד אולי חושבים ומתלבטים וריבים ופוליטים וזה, למה אנחנו לא יכולים לעשות איזשהו, להבין שכל המשחק הזה, עוד פעם, הוא משחק של כאילו. כי אם אתה מחר רוצה לצאת מכל השטח הזה, כמו שהייתה התנתקות לצורך העניין או כל מיני דברים כאלה, אז אתה יוצא מהשטח הזה, זה לא משנה אם היום האזרחים כן מחויבים ללכת עם מסכה או לשלם 10 אגורות על שקית בסופר או כל מיני דברים כאלה, או דברים מן הסתם הרבה יותר גדולים, או לא. רוצה לשאול שאלה אחרונה את... אני רוצה להעיר משהו שאיפה אמרה. תראו, הנושא של החלת ריבונות, שעכשיו עומד על הפרק, דרך אגב, אני חושב שחייבים לעשות את זה במרב השטח שאפשר להגיע. אני שומע עכשיו שרוצים לעשות את זה על שטחים מצומצמים יותר, זה סתם יהיה בחייה לדורות. צריך לעשות את זה על מרב השטח שאפשר, אבל, או בנוסף. שימו לב שהיא מדברת איפה על הנושא הזה, שיכול להיות שאנחנו נצטרך אי פעם, לצערנו אולי, ממשלות יחליטו לסגת משטח. שימו לב שבגוש קטיף לא הכנו את המשפט הישראלי, נסוגו בצורה, מבחינה משפטית, בוא נאמר, יחסית יותר פשוטה ממה שיקרה, מה שמשל ברמת הגולן. ברמת הגולן, לפי החוק, ברגע שחל המשפט הישראלי, אם אתה רוצה לסגת משם, אתה צריך רוב בכנסת של 61 חברי כנסת במשאל עם, או 80 חברי כנסת. אותו דבר יקרה פה אם נחיל את המשפט הישראלי על בקעת הירדן וחלקים ביהודה ושומרון. זה כשלעצמו יוצר איזושהי חסינות, לא חסינות אוטימטיבית, אבל מאיר איזשהם מחשבות לוותר על שטח כזה או אחר, ולכן זה מאוד מאוד חשוב. עד היום לא נסוגנו, עובדה, לא נסוגנו משטח שבו הכנו את המשפט הישראלי, נסוגנו מחצי האי סיני, צרינו, גוש קטיף, לא נסוגנו ממקומות שבהם הכנו את המשפט הישראלי. לא שזה בלתי אפשרי, אבל זה יוצר יותר חסינות. מעבר לזה, ברגע שאתה מכיר את המשפט הישראלי ונפרות 30%, זה עוד יותר מקטין את הסיכוי שתהיה פה מדינה פלסטינאית, כי מה שהם לא הסכימו ב-97%, גם לא הסכימו ב-70%, וזה מעבר לכל התנאים האחרים שקיימים עליהם בתוכנית הזאת. דוקטור חגי וינצקי, מהמרכז האקדמי שערי מדע ומשפט, תודה רבה על הדברים. אנחנו נקווה כמובן לטוב ולהחלה מלאה ואפקטיבית של החוק הישראלי ביהודה ושומרון. הפסקת פרסומות קצרה, ונחזור לבית הדין הבינלאומי. הפטיש, מגזין משפטי ב-20, חזרנו קצת, עוד כמה מילים על חוק ההסדרה, כי הביטול שלו בשבוע שעבר באמת היה אירוע יוצא דופן. עורך דין תמיר דורטל, יש לך תובנה לגבי ההרכב שייצג את המדינה בבגץ הזה? כן, אז באופן כללי, כל אדם זכאי, זה אחת מזכויות האזרח שלנו, זכאי שיהיה לו עורך דין שייצג אותו בפני בית משפט. עכשיו, הגוף היחידי שכנראה אנחנו לא סומכים עליו שייצג את עצמו, שידע לבחור עורך דין, שהעורך דין יהיה נאמן רק אליו, זאת הממשלה שלנו. וזה כאילו קטע מאוד מוזר. עכשיו, פסק דין הזה של חוק ההסדרה, מדובר בתיק הראשון אי פעם, שהיועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט, אישר לממשלה שמישהו אחר ייצג אותה, ולא הוא. זאת אומרת, הוא אומר, אני מתנגד לחוק, אני לא יכול לייצג את הממשלה, החוק הזה לא בגיץ. אוקיי, אז בדרך כלל החוק לא בגיץ, אז החוק הזה מראש נפסל בבגץ, כי מנדלבליט יכול פשוט... כי המדינה שולחת תשובה לעתירה, ואומרת, אנחנו מסכימים עם העותרים. כן, בדיוק, מסכימים עם העותרים, באמת יש צדק בטענה של העותרים, או כמו שחשן אמר, כשהוא חזר הרבה פעמים בתור אותו פרקליט
במחלקת הבגצים, הוא חזר ואומר, הפסדתי, אמרו לו, אין דבר כזה, הפסדתי, שני הצדדים... הציבור ניצח. כן, הציבור... לתרגם את זה לאקטואליה הישראלית, בסופו של דבר, ההפסדתי הזה אומר, או הציבור ניצח הזה אומר, בסופו של דבר, השופטים, כמו תמיד, קיבלו את מה שהם רוצים. נחזור רגע לסוגיה של הריבונות. ערן, יש לך תובנות מעבר למה שדוקטור ויניצקי אמר על האופן שבו הדבר הזה מיושם בשטח? אני רוצה להתחבר לדברים שיפעה אמרה ולהסתכל על הדברים קצת ממעוף הציפור. למעשה, כל ויכוח בענייני יהודה ושומרון, שהוא דרך אגב שטח נתון למחלוקת, התחיל ולמעשה גם נגמר בנקודה שבן השיח היה אומר, הלא ישראלי או הישראלי שחושב שאין לנו מקום שם, היה אומר את הדבר הבא, אבל לא החלתם את החוק הישראלי, 53 שנה, לא התכנסה ממשלת ישראל פעם אחת בשביל להגיד, זה שלנו, זה הדבר הכי בסיסי. הדבר הזה עכשיו עומד על הפרק ויכול לקרות. וזה הדבר הדרמטי באמת. הקונסנזוס הישראלי סביב גבולות שכוללים את רוב יהודה ושומרון מבחינת בקעת הירדן. בואו שנייה, נעמיק חקר בנושא הזה. עם האמריקאים. זה הדבר הדרמטי, ואת זה אנחנו צריכים לוודא שהוא יקרה בראשון השביעי. אחת הטענות, כשאנחנו באים ואומרים לעולם, כאזרחי מדינת ישראל, חלק מנבחרי הציבור בימין, אומרים לעולם, זה שלנו. ובא העולם ואומר, מה אתם מבלת המוח, זה שלכם? אתם בעצמכם לא אמרתם שזה שלכם. יש דרך, יש דרכים במשפט הבינלאומי שבהן מדינות מכריזות, הקרקע הזו היא שלנו, לדוגמה, החלת חוק והחלת ריבונות. והדבר הזה, ביהודה ושומרון, מדינת ישראל מעולם לא טרחה לעשות, ועכשיו יש הזדמנות שהדבר הזה קורה. איפה? זה מעבר רוצה... לזה, לדעתי זה חמור בהרבה, זה חמור בהרבה. הציבור בישראל לא מבין את מה שאני, כמי שיש לה איזו אובססיה לא ברורה להיסטוריה ולקרוא פרוטוקולים וכל מיני דברים כאלה, מבינה שזה באמת מהיום הראשון, זה היה ברור באמת לממשלות ישראל לדורותיה, זה לא נעד של שמאל ולא נעד של ימין. השאלה של שמאל וימין זה אולי קשור למה נעשה עם הזכות הזאת. זאת אומרת, יכולה להיות זכות ואני מחליט לוותר בתנאים כאלה או אחרים ולעשות ולהסתכל ולהתחשב וכל מיני דברים. אלה שאלות פוליטיות. השאלה הפוזיטיבית של הלגיטימיות בכלל לא עלה על דעתו של אף אחד במשך יותר מ-50 שנה להסביר לציבור, בהתחלה בישראל, ואני, שמתמודד עם זה בזירות בכל העולם, רואה את זה, שיש לגיטימציה פוזיטיבית לזכויות שלנו על השטח הזה. לא נמצאים שם כי אנחנו כובשים מדינה, פורעת חוק, מדכאת, אונסת, רוצחת, וכל הדברים שהיום נורא נורא קל להעליל עלינו, כי אנחנו מעולם לא אמרנו, אנחנו נמצאים שם לא מתוך חוסר כבוד המשפט הבינלאומי, יש לנו כבוד המשפט הבינלאומי, גם לזכויות האדם, זה שטח שלנו, ואת הנושא הפוליטי אנחנו נפתור כשיגיע הזמן או התנאים או יבשילו התנאים. הדמוקרטים בישראל, סליחה מכל העולם, בישראל, כדי להגיע לדבר הזה. וזה, לדעתי, זה בחייה לדורות, ואת זה אנחנו חייבים לעשות. ושוב, אני לא נכנסת בכלל לשאלה של מה צריך לעשות, כי ברור שהסוגיה מורכבת. אבל את הדבר הזה, לגיטימציה פוזיטיבית, חייבים. למעשה זה גם יישום המסקנות של הדוח הממשלתי משנת 2012 בראשות שופט בית המשפט העליון אדמונד לוי. דוח שעומד ומעלה אבק על... דוח שאתה, ערן, היית מעורב... זכיתי להיות מזכיר הוועדה הזו. אבל הדוח הזה הוא חשוב בהרבה ממני או מכל אדם אחר. סופו של דבר, שם נקבע על ידי ועדה ממשלתית בראשות שופט עליון בדימוס, ועוד שני חברים מאוד מכובדים, משפטנים, כולל משפטן בינלאומי אלן פייקר, שישראל אינה כובשת ביהודה ושומרון. ההשלמה של העניין הזה זה לבוא ולהכיל את החוק הישראלי אחת ולתמיד על השטח הזה, וזה מה שעומד על הפרק עכשיו. עכשיו אני חייב לשאול את שלושתכם, נתחיל ממך תמיר, אנחנו שומעים גורמים עמוק בימין שאומרים לא יקום ולא יהיה, הדבר הזה הוא בכייה לדורות, בגלל שמדינת ישראל לא רק דורשת את ההכרה בריבונות ביהודה ושומרון, היא גם מכירה למעשה במדינה פלסטינית. מה אנחנו עונים לבחירים האלה במועצת יש"ע ובמקומות אחרים אל מול הטענה הזו? בעיקרון יש קולות בממשלת ארצות הברית, כמו הקולות של החתן של טראמפ, בעצם שלא מדברים רק על לתת לנו שטח ובתמורה לא לתת כלום, אלא בעצם שמדינת ישראל תגיד, כן, אני מכירה במדינה פלסטינאית. וזה משהו שמאז נאום בר אילן של נתניהו, שהוא לא חזר עליו יותר מדי פעמים. עכשיו, באמת יש סכנה שאין, נקרא לזה, אין לחץ מקביל מהימין. כשם שיש לחץ מהשמאל, אם אין לחץ מהימין, אז הרבה פעמים הצעדים יכולים להיות לרעתנו. ולכן אני אישית מאוד שמח שיש את בנט שם באופוזיציה, שהוא לא מחויב לאיזה משמעת כל זה. אנחנו צריכים בתור משפטנים להיות הרבה יותר מדויקים מזה. התוכנית לא אומרת תכירו במדינה פלסטינית, התוכנית אומרת במידה והתקיימו התנאים האלה והאלה והאלה, יש זכות להקמת מדינה פלסטינית. עכשיו, חבר'ה, אם אנחנו הולכים להקים פה שוויץ, כי זה מה שאומרת תוכנית טראמפ, כן? שוויץ או הולנד או שוודיה לפני כל הבלגנים, כן? פה בשכנות. אני לא יודעת, כנראה שהרבה מאיתנו, זה לא עניין של ימין ושמאל, כנראה שהרבה מאיתנו, יאללה, בואו נהיה חברים של שוויץ, כאילו, נשמע לי אחלה. אז בואו נהיה רק קצת יותר מדויקים בעניין הזה. חלקים לצערנו, בימין היותר קיצוני,
טועים לחשוב שאפשר יהיה להשיג כרגע את הכל. כרגע עומד על הפרק לקבל 30%, כולל בקעת הירדן והחלקים הכי אסטרטגיים. זה מה שעולה על הפרק, בלי לשלם מחיר בדמות הקמת מדינה פלסטינית. זה לא מה שנאמר בתוכנית. נאמר, ינהלו מסע ומתן עם תנאים בלתי אפשריים. עכשיו יש לך אפשרות להגיע להכרה גם ישראלית. צריך לא לשכוח שאנחנו בסוף בתוך מדינה, במדינה הזאת יש ימין ויש שמאל, ויש קונצנזוס, וצריך לדעת להתכתב איתו. אי אפשר לקבל את הכל תמיד. עכשיו יש לנו אפשרות לקבל חלק גדול, כולל כל היישובים ביהודה ושומרון, עם הכרה של האימפריה המספר אחד בעולם, של המדינה החזקה בעולם, ארצות הברית, אז... ואת הדבר הזה חייבים לנצל. אז שנייה, אם יש לחץ רק משמאל, נראה שהתוכנית היא מאוד ימנית, אבל אם יש לחץ גם משמאל וגם מימין, זאת אומרת שיש משהו בתוכנית הזאת מאוזן, וזה כבר לטובתנו, אם יש הרגשה... לא בהכרח, השמאל לאורך ההיסטוריה של הסכסוך, השמאל הישראלי, לאורך ההיסטוריה של הסכסוך הישראלי-ערבי, לא הפגין תבונה רבה. הזדמנות אחת, כמו שהייתה לשמאל, בהסכמי אוסלו בשנות ה-90, ליישם את מדיניותו ללא כחל וסרק באופן מלא, והמציאות והתוצאה התפוצצו לנו בפנים באופן מאוד מאוד אגרסיבי. גם לימין מגיע פעם אחת ליישם את מדיניותו באופן מלא. התוכנית הזו לא מאוזנת. התוכנית הזו היא ציונות לאומית, החלת ריבונות לא מאוססת, עם מס שפתיים מסוים, כפי שהימין תמיד רצה, והעובדה שיש ביקורת עליה מימין, ביקורת על הקמת מעל הכרה ישראלית במדינה פלסטינית, בוודאי שצריכה להיות, אבל צריך להכיר בזה שהתוכנית הזו זה לא מה שהיא אומרת. עכשיו אני רוצה לעבור שנייה לסיפור הבא, סיפור שאת מביאה יפעה. אחד מהספיחים של הדבר הזה, אנחנו שומעים שהרשות הפלסטינית בעקבות ההכרזות הישראליות על התוכנית להכיל את הריבונות ממש בקרוב, מדובר שם על הכרזת עצמאות פלסטינית בפעם השנייה, אם אני לא טועה, נכון? העשירית. בפעם העשירית, לא, אנחנו יודעים שהחל מ-1988, אחת לכמה זמן, עומד מישהו ומכריז עצמאות בשם הרשות הפלסטינית. וזהו, ומדובר למעשה בהפרה של הסכמי אוסלו מצד הפלסטינים. נכון. את מדברת על כך שבית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג מגיב לכוונות האלה, לכוונות הפלסטיניות להכריז על עצמאות בצורה מאוד מאוד מעניינת. מאוד מאוד מעניינת, כי עומד אבו מאזן ב-18 למאי, אני חושבת, ואומר, אנחנו מבטלים את הסכמי אוסלו ואת שיתוף הפעולה הביטחוני, ומשתולל שם, אם אתם ראיתם, חבל על הזמן. וכמה ימים אחר כך מגיעה התשובה מבית הדין בהאג, שאומרת, מבקשת מהפלסטינים, תסבירו לנו למה התכוון המשורר, כאילו מה הם רוצים, הסיפור של אוסלו, הוא מאוד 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 מרכזי בשאלה של החקירה נגד החקירה הפוטנציאלית נגד ישראל בבית המשפט הפלילי בהאג. למה זה משמעותי? כי קודם כל שתנאי סף הוא שהחקירה, בעצם סמכות לבית המשפט הזה, תתקיים רק עבור מדינה שהיא חברה באמנה של פשע שהתבצע או על ידי אזרחיה או בשטחה. זאת אומרת, שאם מדינת ישראל היא לא חברה באמנה, והיא לא חברה באמנה, ויש פשעים לכאורה, פלסטינים מתלוננים על כל מיני פשעים, התנחלויות ודברים אחרים, אז איפה התקיימו הפשעים האלה? האם הם בשטחה של מדינה שהיא חברה באמנה? אז אנחנו בעצם מגיעים להבנה ששאלת צף היא האם יש מדינה פלסטינית, ואיפה היא? זאת אומרת, איפה נמצאת המדינה בלתי? מה המעמד שלה, מי מכיר בה? כלומר, עכשיו, לא, אבל מה מקפיץ? לא, זו שאלה משפטית. באופן כללי, כל הבית משפט הפלילי הזה, נראה שהוא הרבה יותר פוליטי מאשר משפטי. כל הדיבורים המשפטיים הם איזושהי כסות, בעצם בשביל לדבר על פוליטיקה. בית הדין הזה מתעסק עם מדינות באפריקה, התעסק בעבר עם העניינים האלה בקוסובו, הוא לא מתעסק בדיוק במדינות המערב, מדי פעם תובעים את ארצות הברית וטראמפ מאיים לשלול מהם מימון ולאסור אותם. ועכשיו הוא ממש הודיע על סנקציות, צריך לומר, עכשיו טראמפ הודיע על סנקציות, על חוקרים, על אינדיבידואלים של בית הדין הבינלאומי הפלילי, בתגובה למה שמתבצע. כן, אבל כמובן. חקיקת ניוק דהאג המפורסמת. כן, זה חקיקה מעולה, זה אחד... אם יעז... תספר לצופים. אם יעז, יש חקיקה של הקונגרס האמריקאי, שאם יעז בית הדין לשפוט, או אפילו לדון... לעצור. בעניינים שקשורים לאנשי הכוחות המזוינים האמריקאים, אז אפשר להפציץ את האג. זאת אומרת, זה המצב. כן, הוא מסמיך בעצם, לא רק ארצות הברית, מישהו מבחירי הצבא והמדינה, מישהו יעצר בהאג, או מהאליי, זאת אומרת, בני ברית של ארצות הברית, ארצות הברית כאילו מוסמכת בחוק הזה,
שהנשיא יכול לשלוח את צבא ארצות הברית, שלום על ישראל, לעלות, אולי לעצור באיזה קפה באמסטרדם, אבל להגיע בסוף להג, ולשחרר משם את האנשים, וזה דבר חקיקה באמת מדהים. מופלא, מופלא שמשקף את היחסים הבינלאומיים ואת מאזן הכוחות בצורה ממש ממש מדויקת. אתם יכולים לדון במה שאתם רוצים, אבל אם אי פעם אחת תרצו להשתמש בכוח שלכם בצורה אפקטיבית, תהיה לכם בעיה עם המעצמה החזקה בעולם. אני חייב להגיד לך משהו לגבי ארצות הברית. באמת, עכשיו תראה, מה שתמיר אומר זה נכון ומדויק. זאת אומרת, אם אנחנו לפעמים חושבים שבגץ שלנו הם לוליינים מדהימים משפטית, אז שם התובעת כאילו באמת, וואו, היא מגיעה לשיאים חדשים, זה לקרוא את זה ולא להאמין, באמת אומנות. היא משנה את המשפט הבינלאומי מהיסוד, כאילו, אתה יודע, היא שורפת, מוכנה לשרוף על הדרך את כל העולם, ממש ברמה הזאת, אם אתה רוצה, אני אפרט למה. כן, כן, זה נקודות חשובות, כי צריך להבין, אנחנו מדברים על זה כאל איזשהו נושא אקזוטי, שהנגיעה שלו על פניה הרבה פחות רלוונטית ממה שעושה בית המשפט העליון שלנו, ממה שאנחנו עושים כשאנחנו שוכרים דירה או מחליפים פרטים בתאונה ברכב, אבל בסופו של דבר, וכבר ראינו שם, הדברים האלה עלולים להסלים למצב שבו מי ששירת בחיל הרגלים בצבא הגנה לישראל ונוסע לנופש בחול, עלול למצוא את עצמו, נעצר בצו של המוסד המופקר הזה, ולכן אנחנו צריכים להכיר אותו ואת המשמעויות שלו, אז צריך באמת לרדת לפרטים. בעניין הזה אני חושב שדווקא ההגנה שאנחנו מקבלים מארצות הברית וחוסים תחתיה במקרה הזה, אפרופו בדיוק מה שהזכרת שאמר נשיא ארצות הברית, אגב החקירה נגד ישראל, צריך מאוד מאוד להרגיע את האגף המפחידני, נקרא לזה, בתוך המערכת הישראלית, שמפחיד אותנו שיצרו מחר את כל בחירי צה"ל בטיסות לארצות הברית, או לאירופה, או איפה שזה לא יהיה. זאת אומרת, החוק האמריקני למעשה מגן על זה. זה לא רק החוק האמריקאי, פעם שעברה, מתי זה היה לפני שנה, אל תתפוס אותי במילה, פחות או יותר, עולה ג'ון בולטון, שהיה בזמנו ה-National Advisor, היועץ לביטחון לאומי בבית הלבן, ושגריר ארצות הברית באום. עולה ג'ון בולטון ואומר משהו דומה לזה, קצת פחות קשה, אבל אנחנו נשלול ויזות למי שעובד על החקירות, ואנחנו נראה לכם עוד סנקציות וזה, עומד זה. תראה, אני לא יודעת לספור, ימים ספורים, באמת, ימים ספורים, חוזר בית משפט בהאג עם החלטה שמאינטרס של הצדק, של הצדק, עכשיו הוא מנמק את זה, ואתה יודע, אתה קורא את זה, ואתה לא מאמין, עמודים על גבי עמודים של אינטרס של הצדק, הוחלט לסגור את החקירה נגד ארצות הברית. ככה יפה. כן, איזה פוקס, מגניב, מגניב לאללה, כן, זה מדהים. עכשיו, אתה מבין, אז בוא, זה... עכשיו, שתבין רגע, אני רוצה להגיד לך מה זה אומר שבית משפט הפלילי בהאג חוקר את ארצות הברית. יש תנאי סף מקדמי, שנקרא קומפלימנטריטי, זאת אומרת, רק במקרה... משלימות, תודה. שהמערכת המשפט שלכם היא פרסה, כאילו, באמת פרסה. רפובליקת בננות. באמת, אשכרה, ככה, רק אז אנחנו בכלל, זה תנאי סף שאנחנו בכלל נבוא ונתערב. אז זאתי הטובה שהייתה בכלל, אתה יודע, אטורני ג'נרל הייתה בקונגו, אתה יודע, עמידו שם, סיפור מדהים. היא באה לדמוקרטיה הכי... מי שעומדת בראש בית הדין הזה למעשה מגיעה ממערכות שבהן... הטובה הראשית בבית הדין הבינלאומי הפלילי, מגיעה ממדינה שבה מערכת אכיפת החוק לא מתפקדת, מערכת שעומדת בתנאי הסף הזה, שנגדה אפשר לתבוע משום שאין שם מערכת חוק מתפקדת, והיא באה ומתיימרת לשפוט את ארצות הברית. והיא אומרת לארצות הברית, הדמוקרטיה, בוא, אוהבים, לא אוהבים, היום קצת יצאו כמה קוקיות מהקן עם כל הסיפור שקורה שם, אבל הדמוקרטיה הכי חזקה בעולם, אין על זה עוררין, היא אומרת לדמוקרטיה הכי חזקה בעולם, זה רפובליקת בננות, המערכת המשפטית שלכם היא פרסה, אין משלימות. כן, אבל בכל זאת... אתה יודע מה זה אומר? יש השפעה מאוד חשובה על כל הבית המשפט הזה שם בהאג, כי בסופו של דבר בגץ אומר, כדי שלא יכילו עלינו את החבר'ה האלה מהאג, אז אנחנו בתור בגץ צריכים להתערב בדיני המלחמה, צריכים להתערב ביחסי החוץ, אפרופו דיברנו על ההסדרה, האם בגץ כן צריך להתערב, כן צריך לגרום לממשלה לאכוף. בכלל, בכל תחום הזה של יחסי החוץ, היה מקובל מאז ומתמיד, הנושא הזה בכלל לא שפיט. כן. אז כן, לדעתי, אם אתה שואל אותי, אני באמת... ניפה, אני חייב לחזור, אבל לדיאלוג שהתנהל בשבועיים האחרונים בין בית הדין הבינלאומי לבין הרשות הפלסטינית, אז אבו מאזן אומר, אני הולך להכריז מדינה פלסטינית, ואני מנסה למצוא את העוקץ במה שעונה לו בית הדין הבינלאומי. אנחנו ישבתי, באמת כינסתי טובי המוחות, וגירדנו בראש בחיי, לדעתי עשיתי עצמי קסקסים, וניסינו להבין למה. מה האינטרס של בית הדין ללכת ולחפש את הדבר הזה? והתשובה של הפלסטינים, דרך אגב, היא מבריקה בעיניי. הם פשוט אמרו, תשמע, אם יועיל בית המשפט פעם לחדד, מה היה האינטרס שלו? מה היא רצה בית המשפט לשמוע? הייתי שמח להגיד לו את זה. מין איזה משהו כזה. מה שנקרא להניח את המבוקש. כן, עכשיו, אני רוצה להסביר למה... כמעט כמו ועדת הבחירות המרכזית אצלנו. אני רוצה להסביר למה זה כל כך חשוב, בסדר? כי אמרנו,
רק מדינה ורק מדינה שחברה באמנה. עכשיו, יש, לפי המשפט הבינלאומי, יש תנאים מאוד מאוד ידועים, כבר 100 ומשהו שנה הולכים לפי אמנת מונטווידאו, יש תנאים למה זה מדינה, והפלסטינים לא עומדים בתנאים האלה. לא שולטים בגבולות. לא, אין שליטה אפקטיבית, לא שולטים בגבולות, אין, כאילו יש, הם לא עומדים בזה, ועוד לא אחת... לא מתחילים לעמוד בזה. לא בסדר, לא עומדים בזה, ועוד מה מפריע להם? אוסלו. אוסלו מפריע להם, נכון? כי בהסכם בינינו ובין הפלסטינים, הם לא מדינה, השליטה היא מוחלטת ללא סייג בשטח C, אי של ישראל. הם רשות. אז איך, עזוב, הפשעים, איך הם יכולים בשטח C, בכלל לזה. אז אומרת התובעת, לזה אמרת חשי... במשפט אחד, אנחנו חייבים לצאת לפרסומה. אוקיי, אז אומרת התובעת, לא מעניין אותי שיש הסכם כזה. הם הצד החלש של פלסטינים, יש להם איזו זכות להגדרה עצמית. אני מעודדת אותם לא לכבד את ההסכם, אנחנו נתעלם מההסכם, תראה מה היא עושה בעצם במערכת, שזאת המציאות, אי אפשר להתעלם, אי אפשר שלא להודות לארצות הברית שמאיימת ומכוונת את תותחיה למוסד הבעייתי הזה. אז עד כאן דין בינלאומי למהדורה הזאת, אנחנו נצא להפסקת פרסומות ונחזור לדבר קצת על נוני מוזס. פטיש המגזין המשפטי ב-20, חזרנו, וגם כן אירוע מאוד מאוד דרמטי שהתרחש בעולם המשפט הישראלי בשבוע שעבר. בקשה שהגישה משפחת יודקובסקי לבית המשפט המחוזי בתל אביב, משפחת יודקובסקי שותפה במניות ידיעות אחרונות, להדיח את נוני מוזס, השבוע שהבלתי מעורער של הקבוצה, או ליתר דיוק, הטייטל המדויק שלו, מנהל העסקים של הקבוצה, להדיח אותו מרשות ידיעות אחרונות. תמיר דורטל, יש לך פרטים ותובנות על הנושא הזה. כן, ככה, נוני מוזס, דבר ראשון, ככה, כולנו מכירים אותו מהאקטואליה הנוכחית, הוא חשוד בתיק 2000, שהציע שוחד לראש הממשלה. נאשם בהצעת שוחד, בואו נדייק, אנחנו חושבים שמשפטנים בסוף. נכון, נאשם בהצעת שוחד, ייתן לו סיקור חיובי, ובתמורה נתניהו יעביר את חוק ישראל היום, חוק שבעצם יגביל או ימנע את החלוקה של עיתון ישראל היום בחינם. עכשיו, פונה משפחת יודקובסקי, היורשים שלו, שהם בעצם בעלי מניות מיעוט בתוך קבוצת ידיעות אחרונות, שבעצם הם, אם הם יעשו הצבעה ככה דמוקרטית בתוך החברה, הם לא יוכלו להעביר איזה החלטה שהם רוצים. הם פונים לבית המשפט ומבקשים בית המשפט, בית המשפט יקר, תדיח את מר נוני מוזס מרשות התאגיד הגדול הזה, שזה גם הוצאת הספרים הגדולות בארץ, העיתון הנמכר בארץ, ואתר ויינט, שזה האתר הפופולרי בארץ, לחדשות, ותדיח אותו, כי בעצם הוא היה בניגוד עניינים, גם בזה שהוא השקיע כספים של החברה בכל מיני ספקולציות של מתח ודברים בסגנון הזה, וגם בגלל שיש לו איזה שהם קשרים גם של ניגוד עניינים, יחד עם בנק הפועלים, שגם לו יש הלוואות פתוחות מול בנק הפועלים, לנוני מוזס, וגם לידיעות אחרונות יש הלוואות פתוחות, וגם לידיעות אחרונות נמצא בדירקטוריון, בואו נעשה שנייה זום אאוט, נפרש את כל הפקעת הזו. יש פה כמה טענות בעצם של משפחת יודקובסקי. ראשית, בראש ובראשונה הם טוענים טענה שאנחנו שומעים גם ביחס לראש הממשלה, הטענה שראש ממשלה לא יכול לכהן כאשר מוגש נגדו כתב אישום, אומרת משפחת יודקובסקי, ראש של תאגיד בסדר גודל של ידיעות אחרונות, לא יכול לכהן כאשר הוא נאשם בראש התאגיד הזה, זאת הטענה הראשונה שלה. כן, נגיד את זה גם במילים יותר ברורות, כלומר, יכול להיות שראש הממשלה השתתף במה שמנדלבליט קרא, שיח מושחת, אבל ברור שמי שהציע את ההצעה המושחתת היה נוני מוזס. נוני ככה מוזס זה עולה מהקלטות של אריהו. הוא ממש נראה לכאורה שהוא הציע להטות את הקו התקשורתי של מערכת ידיעות אחרונות, ויינט וכו', לכיוון של נתניהו, אם נתניהו הסכים להעביר את חוק ישראל היום. אבל איך בעצם הוא נאמן לחברה בזה שהוא מוכן להטות את הקו התקשורתי בשביל איזשהו אינטרס אולי פרטי שלו? בעצם הטענה זה שהוא מסכן את קבוצת ידיעות אחרונות עם ההתנהלות השוחדית שהוא מבצע. בדיוק. עכשיו השאלה, למה התאגיד בעצמו לא נמצא גם על שולחן ספסל הנאשמים? זהו, כי האמת אומרים שמשפטנים מעולם לא המציאו כלום, אנחנו רק מפרשים דברים, חוץ מדבר אחד שזה בעצם חברות. בעצם אין דבר כזה שנקרא חברה. יש כל מיני אנשים שיש להם בעלות כזאת או בעלות אחרת בחברה, ומשפטן החליט שהדבר הזה יש לו, הוא ישות בפני עצמה. כלומר, ידיעות אחרונות הוא ישות בפני עצמה. אבל אני לא ראיתי מעולם את ידיעות אחרונות כפנים בפנים. כן. אבל בסופו של דבר, השוחד לא הגיע מהאיש נוני מוזס, אלא הגיע מהקבוצה ידיעות אחרונות, למען האינטרסים של הקבוצה ידיעות אחרונות מול המתחרה ישראל היום. אחת מהטענות המדהימות שמופיעה בבקשה שהגישה משפחת יודקובסקי לבית המשפט, התאגיד ידיעות אחרונות, לפי הבקשה הזו, מימן לנוני מוזס סיוע משפטי ב-1,350,000 שקל. וכאשר נשאלה השאלה,
לא, לגבי האנקאונטינג זה המחלוקת, כי אחת הבקשות היא להפסיק את הדבר הזה מרגע שהוגש כתב האישום. עכשיו, ברגע ששואלים, לפי פרוטוקול שצורף לבקשה, משפחת יודקובסקי בישיבת הדירקטוריון, למה התאגיד עושה את זה? התשובה של נציג בנק הפועלים, שיושב גם הוא בדירקטוריון ידיעות אחרונות, היא בגלל שההאשמות נגדו, החשדות נגדו, בשלב שבו הדבר הזה קורה, הם למעשה חשדות גם נגד העיתון. הוא פעל למען העיתון ולא למען עצמו. זה ברגע לא שהדבר הזה נאמר, ברגע שהדבר הזה נאמר במסגרת הדירקטוריון, ועדיין לא הוגש כתב אישום בתיק 2000 נגד תאגיד ידיעות אחרונות, לפרקליטות זה... יש הרבה מאוד הסברים לתת. אין הסבר. אחד הדברים המוזרים בכלל בכל התיק הזה, זה, אנחנו רואים כאן בנק הפועלים, שזה הבנק הגדול בישראל, יש כאן בכמה כובעים. הוא גם איזשהו נציג של משפחת פישמן, שעכשיו היא בכנוס נכסים. הוא גם נושה, כלומר, נתן הלוואות לנוני מוזס כאדם פרטי. הוא גם נתן הלוואות לידיעות אחרונות כבן אדם פרטי. כתאגיד פרטי. ובעצם גם לא יצויר שאנשי בנק הפועלים הם האנשים הכי טהורים בעולם, ואין להם בכלל שום אינטרס אישי. הם נמצאים בניגוד עניינים מעצם זה שהם לובשים כל כך הרבה כובעים. עכשיו, זה חלק מהבעיות של הריכוזיות של השוק הישראלי. אם השוק הישראלי היה עם יותר בנקים, בעצם היינו רואים איזשהו נושה אחד נמצא בצד אחד, שהוא לא גם בעוד 20 תפקידים אחרים. בהקשר הזה אנחנו יודעים על יותר מפנייה אחת שערך עמיתנו, עורך הדין מיכאל דבורין, כן. ליועץ המשפטי לממשלה, בדרישה שיעמיד לדין גם את התאגיד ידיעות אחרונות, ועד היום, כמו שאנחנו יודעים, הוא לא נמצא לספסל הנאשמים. כן. עכשיו, גם חשוב להגיד בנושא הזה עוד חשיפה מדהימה מכתב הבקשה, זה לגבי המצב הפיננסי האישי של נוני מוזס. ישנה טענה שהוא חייב לבנק הפועלים 56 מיליון דולר, סכום עתק. באופן אישי. באופן אישי, כמעט 200 מיליון שקל שהוא באופן אישי חייב. לפי הטענות שבכתב הבקשה, הוא ביקש את הכסף הזה כדי להשקיע אותו במטבע חוץ, הפסיד בצורה קולוסלית, כפי שקורה הרבה פעמים, וכפי שנוני מוזס צריך ללמוד, משום שפישמן, דודי פישמן, שהיה בעלים של הנתח המשמעותי מידיעות אחרונות, הפסיד בעצם את היכולת להיות בעלון ולהמשיך להחזיק בעיתון, אחרי שהוא השקיע בלירה הטורקית ואימר בעד הלירה הטורקית, הפסיד המון המון כסף, איבד את כל נכסיו, בנק הפועלים בא בנעליו, מחזיק למעשה את החלק של פישמן, ובאותו זמן מלווה לנוני מוזס. הטענה של משפחת יודקובסקי בנושא הזה, אם אכן נכונה הטענה שהחוב של נוני מוזס הוא 56 מיליון דולר, המשמעות היא שהוא באופן אישי פושט רגל, ובנסיבות כאלה אסור לו לעמוד בראש תאגיד. כן, עכשיו, חוץ מזה, אפשר לראות גם שגם בנק הפועלים וגם נוני מוזס מסרבים למסור מידע. זאת אומרת, אם אתה באמת אין לך מה להסתיר, תמסור מידע, תעמוד לנקרא דין הבוחר או דין חובת הנאמנות שאתה חייב בה, ובוא נראה אם אתה באמת יכול לחיים או לא יכול לחיים. אבל ברגע שאתה מסתיר מידע, יש פה משהו שהוא נראה לא טוב. בנתונים האלה בעצם כל הערכות מובילות לכך שבאופן היסטורי משפחת מוזס תאבד את השליטה בידיעות אחרונות. כך נראה לי נגזר. ועדו מי יבוא במקומו, זה נניח. השליטה, תראו, בסוף מדובר בנכס שהם מחזיקים נוני ביחס עם בני משפחתו, בסך הכל ב-34% מהעיתון. זה קניין פרטי שלהם, אי אפשר להתעלם מהדבר הזה. השאלה היא קודם כל, האם נוני יאבד את התפקיד האקזקיוטיבי שלו, את התפקיד הניהולי בפועל, אבל חשוב מהדבר הזה, כאשר אנחנו רואים כזו דינמיקה בעייתית ומדממת בין בעלי שליטה בתאגיד גדול, שיוצאת החוצה בצורה כל כך פומבית, בדרך כלל זה תחילת הסוף של אותו תאגיד. קשה לראות האם אחרי ההתפתחות הזאת, ידיעות אחרונות יוסיף להיות הכלי תקשורת החשוב והמרכזי שהוא היה בעשורים האחרונים, וימשיך להיות בעל השפעה כל כך משמעותית על החברה הישראלית. מאוד ייתכן שזה הסוף של ידיעות אחרונות. נראה שהתחרות עם ישראל היום הכריעה את ידיעות אחרונות. זו שאלה, תראה, השאלה בסופו של דבר, האם יש איתנות פיננסית לכלי תקשורת בישראל? האמת, באופן כללי, כל שוק התקשורת הוא תחום שהוא די הפסדי, הוא די ככה דומה יותר לעמותות מאשר לכל דבר אחר. אם יש איזשהו אגף, נקרא לזה בתקשורת, שבאמת מרוויח סכומים גדולים של כסף, זה פייסבוק, זה טוויטר, זה כל המקומות הניו-מדיה האלה, אבל תחום הטלוויזיה, העיתונות, אנחנו מכירים כבר הרבה שנים, מפסידים הרבה כסף. כן. טוב, אנחנו נצא לעוד הפסקת פרסומות קצרה, ונמשיך, יהיה איתנו עורך הדין רם גמליאל, נדבר עוד קצת על פרשת מנדלבליט, פרסומות וחוזרים.
הפטיש, מגזין משפטי ב-20, חזרנו, פתחנו את, את התוכנית עם כמה תובנות לגבי פרשת אביחי מנדלבליט והחשיפה של אילה חסון בערוץ 13 בשבוע שעבר, על כך שההמלצה של פרקליט המדינה שי ניצן הייתה לסגור את התיק נגדו בעילה של חוסר ראיות. בפועל, שופטי העליון שדנו בעתירה לבגץ נגד הכהונה שלו, הניחו שמדובר למעשה לא בחוסר ראיות, אלא בחוסר אשמה, ועם תובנות בנושא הזה אנחנו נאמר ערב טוב לעורך הדין רם גמליאל, מומחה לאסטרטגיה משפטית. ערב טוב. ערב טוב. אז בואו שנייה ננתח רגע את המהות של הדבר הזה. האם כאשר תיק נסגר, בנסיבות שבהן נסגר התיק נגד אביחי מנדלבליט, אפשר לומר שהוא באמת סגור? האם אפשר, לפי החוק בישראל, לסגור תיק מבלי לציין מאיזו עילה הוא נסגר? דבר ראשון, אי אפשר לסגור תיק בלי לציין מאיזו עילה. יש עילות מנויות בחוק, בגינן סוגרים תיק. חלקן אגב בדרך כלל זה כל מיני סגירות אוטומטיות כמו חוסר עניין לציבור או חוסר ראיות, שהרבה פעמים המשמעות היא שהמשטרה פשוט לא עשתה את העבודה כמו שצריך. אבל תיק צריך להיסגר מסיבה. סגירה מחוסר אשמה היא סגירה מוחלטת. זה אומר שהמשטרה בדקה ולא נמצא שם בפעולה של מי שהתלוננו כנגדו, של הנילון, והוא למעשה נקי. אין דופי בהתנהגותו וגם לא יכול להיות דופי בהתנהגותו. כן. עכשיו, בוא נתח רגע את המשמעות של סגירה מחוסר ראיות. כאשר מדובר באדם מהיישוב, מדובר למעשה באיזשהו קטם שהוא נושא איתו, צריך לתת הסברים פה בראיון עבודה, שם במסגרות אחרות. האם יכול להיות מצב שבו ראש התביעה מחזיק את הקטם הזה? שוב, בהינתן שהתיק נגדו בכלל סגור, עוד מעט נדבר על השאלה הזו, אבל האם יכול להיות מצב שבו ראש התביעה מחזיק תיק שסגור מחוסר ראיות בלבד? זו כבר החלטה, וזו הבעיה שאנחנו מגלים היום, זו כבר החלטה של מקבלי ההחלטות, משמעות הממשלה. הממשלה יכולה לבחור אדם שתיק נגדו נסגר גם מחוסר ראיות, וכפי שראינו בזמנו, ארגונים כאלו ואחרים עתרו לבגץ, ובגץ היה צריך לקבל החלטה. אגב, גם ההחלטה שתיק נסגר מחוסר ראיות או מחוסר עניין הציבור, או מכל סיבה אחרת, כמובן מחוסר אשמה זה ברור מאליו, ועדיין להורות על מינוי, להתיר מינוי של אדם מסוים לכל תפקיד שהוא, היא החלטה ראויה והגיוני. כן. איפה מתחילה הבעיה? כשבית המשפט מקבל החלטה על בסיס מידע שהוא לא מלא או לא מדויק, או חמור מזה, על בסיס מידע שגוי ואפילו מטעה. יש לנו ראיות לכך שהמידע שעליו נשען השופט ג'וברן בהחלטתו היה מידע שגוי, או שפשוט הוא הניח וניחש? אם אני זוכר נכון, מהתחקיר של אילה חסון כתוב, אני מניח שמדובר בחוסר אשמה. האם אנחנו יודעים לומר שהפרקליטות הזינה אותו במידע שגוי? גם אם הפרקליטות לא הזינה אותו במידע שגוי, אחת מהלכות היסוד בכל שיטת משפט, אגב, לאו דווקא אצלנו, היא שלפעמים חצי האמת גרועה מהשקר. אם כבוד השופט כתב שהוא נותן את החלטתו כי הוא מניח משהו, ואחד הצדדים, בטוח כשהוא המדינה, בטוח כשהוא המדינה שחווה בחובות הרבה יותר מוגברות מאשר כל אדם פרטי, יודעת שההנחה הזאת היא לא נכונה, אז חצי האמת או אי תיקון הדברים גרועים מהשקר, ככה ההלכה אומרת. מדוע? כי במצב שיוצרים חצי אמת, אנחנו למעשה יוצרים מצג שווא שיכול להיות גרוע אפילו מהאמת אם היא הייתה מובעת. ואני הייתי מצפה שאם אלו לא פני הדברים, וצריך לבדוק אם אלה היו פני הדברים, ובית המשפט כותב בהחלטתו שאחד מהעמודים, אחד מעמודי התווך שעליהם נשענת ההחלטה, היא לא נכונה, או אפילו אני אקח לכולה, לא מדויקת, צריך לחזור ולהגיד, בית משפט נכבד, אנחנו רוצים לדייק את הדברים ולהביא את הדברים במלואם. בכל מקרה, אני חושב שסוגיה, כמו סוגיית סגירתי, היא סוגיה שצריכה הייתה להיות מפורטת ברחל בתך הקטנה. כי זו בעצם הייתה הסוגיה שבה בית המשפט היה צריך להתערב, שבה בגץ היה צריך להתערב. אז בואו נפרוט את הדבר הזה. הנושא של סגירת התיק, קודם כל הוא כתוב בחוק סדר הדין הפלילי, זו זכות בראש ובראשונה של נאשם לדעת שסגרו נגדו את התיק ולמה סגרו נגדו את התיק. זה העילה הראשונה, ומעבר לזה גם בית המשפט העליון בשורה ארוכה של פסיקות בנושא הזה עמד על כך שעילת הסגירה היא קריטית לסגירת התיק ואי אפשר לסגור תיק בלעדיו. עכשיו, זה מוביל אותי לשאלה, האם בכלל ניתן לומר היום, יוני 2020, שהתיק נגד אביחי מנדלבליט הוא אכן תיק סגור? כאשר אין עילת סגירה, יכול להיות, יש מונח כזה, שמענו אותו בימים האחרונים מספר פעמים, ממתין לבירור דין, סטטוס של התיק במשטרה, ואנחנו יודעים שמחשבי המשטרה לא יודעים להעביר תיק ממצב של תיק בחקירה לתיק סגור, בלי שמוזנת עילה, וכל עוד זה המצב, הוא בסטטוס של ממתין לבירור דין.
אז נתייחס לרגע בשתי רמות. דבר ראשון, לצערנו, אנחנו רואים שזה יכול להיות. אנחנו הרבה פעמים שואלים אם משהו יכול להיות כאשר הוא מתרחש, אז עובדתית הוא יכול להיות, ולמרבה הצער, כנראה שלא מדובר במקרה מיוחד. יש הרבה מקרים מיוחד, אגב, בדרך כלל שאנשים לא מיוצגים, שבהם התיקים נגדם נשארים תלויים ועומדים ובסטטוסים לא ברורים כאלה ואחרים משך שנים ארוכות. השאלה היא אחרת. אנחנו לא מדברים פה על אדם פרטי בענייניו הפרטיים, שכמו שאמרת, שקודם כל זכותו של הנאשם או הנילון לדעת אם סגרו נגדו את התיק ולמה סגרו את התיק. זה הרי דבר בסיסי מאוד, אגב, זו גם זכות בסיסית של המתלונן, כי למתלונן כמובן שיש זכות להגיש ערר על ההחלטה. השאלה היא אחרת. האם בתפקיד כל כך רגיש, שנוגע בדיוק במהות של הנושא הזה, אפשר היה להשאיר את התיק פתוח ולעבור לסדר היום כאילו דבר לא קרה? Okay. ועל אחת כמה וכמה, כאשר היום אותו אדם מחזיק בשני הכובעים, גם הממונה וגם הכפוף, לא ולעצמו, גם פרקליט המדינה וגם היועץ המשפטי לממשלה, כולם מקופלים בתוך מקום אחד, כאשר יש מצב שהוא לא מצב לא רצוי ולא אפשרי מבחינה משפטית, הוא ליקוי שצריך לתקן. ולזה הייתי מצפה שהמערכת תתייחס. עורך דין רם גמליאל, אתה מומחה לעניינים האלה הרבה שנים, ועורך דין מאוד מוכר. האם בקריירה המשפטית שלך אתה נתקלת במצב שבו תיק נסגר בהיעדר עילה? האמת שתיקים נסגרים מיותר מדי סיבות. אני חושב שאחת הבעיות הגדולות ביותר בשנים האחרונות, וזה גם נוגע קצת לנושא שאנחנו רואים כרגע, היא שתחת עננת הגנת הפרטיות, שהיא חשובה מאוד בעיקר לאנשים פרטיים, אנחנו רואים שדווקא אישי ציבור, שהפרטיות שלהם מוגנת פחות, ואנחנו שוכחים את זה לפעמים, כי יש להם כוח ויש להם גישה, אז הם מגנים על הפרטיות שלהם הרבה יותר, ואנחנו מקבלים פיסי פיסות של מידע. ואם יש משהו בפרשה הזאת שמפריע לי יותר מהכל, זה שאנחנו צריכים לשמוע פליטות פה חלקיות וחצאי אמירות על ידי איילה חסון ועל ידי לפעמים עיתונאים אחרים, בעניינים שבסופו של דבר נוגעים לכולנו, וכולנו רצים תחת צווי איסור הפרסום ותחת המגבלות לקרוא את זה באתרים בחול, וגם שם אנחנו מקבלים חצאי אמירות וחצאי מידע. אני חושב שיש פה בעיה שהיא בעיה מהותית. כשאתה בוחר להיות איש ציבור, אתה בוחר להעתיק את מקום מגוריך ולעבור לגור באקווריום, בבית מזכוכית, שקוף לחלוטין. אתה חייב בחובות שקיפות כלפי הציבור. בטוח כשאתה מחזיק תפקיד כל כך חשוב, בטוח אגב כשאתה עומד היום בראש מערכת שהאזרחים הפשוטים, כמוני וכמוך, שיכולה מחר להיות נגדם מוגשת תלונה כזו או אחרת, יעמדו בסיטואציה דומה, להם אין את הכוח. הם מסתכלים למעלה על המערכת ודורשים שקיפות, דורשים להבין. אחד הדברים המטרידים בעיניי, שנחשף לפני משהו כמו חודש, שהפרקליט המדינה לשעבר, שי ניצן, נכנס למחשבים של הפרקליטות, ושם הוא עיין לו במיילים ועיין לו בכל מיני תיקים. עכשיו הוא באמת בסופו של דבר הודע שהוא נכנס, הוא רק רצה לסגור איזה תיק. עכשיו, במקרה שלנו, פה עם מנדלבליט, בעצם הוא גם היועץ המשפטי לממשלה, גם פרקליט המדינה, ונשאלת השאלה אם יש מצב שאותו מנדלבליט יכול להיכנס לכל מיני מחשבים או כל מיני תיקים שנסגרו כבר בעבר, ביניהם התיק שלו, ולשנות שם כל מיני דברים וכל מיני נתונים, אולי למחוק מסמכים. כלומר, איך בכלל המסד נתונים הזה מתנהל, והאם יש שם איזושהי בקרה? אז פה אני חושב שאנחנו קצת מגיעים לעולם קונספירטיבי. המדינה, וזה דבר שחשוב להגיד וחשוב לציין, במערכות מהסוג הזה מנהלת רישום מאוד מאוד מסודר, כך אנחנו גם יודעים מי נכנס ומתי נכנס, הרי לא היינו יודעים אם לא היה רישום, וכשמישהו משנה משהו מהותי, זה רושם מי היה המשתמש שנכנס, באיזה שעה נכנס, מה שינה, את הדברים האלה אפשר לבדוק, זה דווקא דבר אחד שהמדינה כבר למדה וכבר עושה ברוב המערכות מספיק טוב כדי שלא יקרה בדיוק את מה שאתה אומר כרגע, שאפילו לא עבור עצמו, אלא פקיד כזה או אחר, או בעל הרשאה כזו או אחרת עבור האחיין או עבור השכן, או סתם עבור מישהו שהוא רוצה בטובתו, עם מסיבות של תמימות ועם מסיבות לא חוקיות אחרות. כן, ובכל זאת הוא עומד בראש המערכת. יש הרבה אנשים שרוצים בקרבתו ובעדתו של מנדלבליט. זה לא יהיה דבר מופרך לומר שאנשים שכפופים למנדלבליט רוצים בטובתו ורוצים בקידום, ואולי הם יעשו דברים שלא יעשו מכוח הרצון הזה להתקדם. אז דבר ראשון, זה בדיוק החשש שדיברתי עליו.
כאשר אדם ממונה לתפקיד כל כך רגיש וכל כך בכיר, קודם כל צריכה להיות שקיפות, קודם כל הדברים היו צריכים להיות מגולים כמו שצריך לבית המשפט העליון, שאגב יכול להיות שבגץ היה מקבל בדיוק את אותה החלטה ואומר, מכיוון שהתיק נסגר מחוסר עניין לציבור, מחוסר ראיות, מחוסר אשמה, מכל עניין שהוא, אבל נסגר, אנחנו עדיין מתירים את זה, אבל לפחות זה עבר איזושהי ביקורת שיפוטית שהעין הציבורית רואה. עורך הדין רם גמליאל. ואני אומר שיש לי בעיה עם מה שאנחנו לא רואים. כן, עורך הדין רם גמליאל, מומחה לאסטרטגיה משפטית. תודה רבה על התובנות. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב. אז אנחנו נאמר ערב טוב גם לעורכת הדין אלכסנדרה סוקולובסקי, שמצטרף ותענו עוד מעט כמה תובנות על, על יחסי העבודה בקורונה. אנחנו כבר ניגש לנושא הזה, אבל בואו רגע נארוז את הדיון באמת על, על פרשת מנדלבליט. מישהו בשולחן הנכבד הזה צופה שהתוצאה של המהלך הזה תהיה שמנדלבליט יתפטר, יידרש להתפטר, שהתיק נגדו ייפתח מחדש ויגולה. יש איזושהי ציפייה כזאת בציבור אצלכם? מה את אומרת, יפה? תראה, אני רוצה להגיד מילה יותר כללית ברשותך, הם התייחסו רגע לזה. יש השיח היום אצלנו, בכלל, לא רק אצלנו במדינה, בכלל, הוא נורא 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 כותבי. כן? מערכת המשפט רעה, מערכת המשפט טובה, יש שחיתות, אין שחיתות, יש בגץ טוב, בגץ רע. זאת אומרת, אנחנו צריכים רגע להירגע ולהבין שיש כל מיני עניינים שהם עניינים פרסונליים. באמת, פרסונליים, יכול להיות תפוח עקוב אחד, יכולים להיות 100. זה עדיין לא רוב המערכת, ואני חושבת שאם לא היינו חיים באיזה סיר לחץ כזה, שאם אני תוקפת את מנדלבליט או את הפרקליטות בטיפול שאני עושה על ברגל, כאילו אני באה למוטט את כל הפרקליטות וזה, לא היו את כל הציפופי שורות האלה. זאת אומרת, אתה מבין למה אני מתכוונת את אפקט הדומינו הזה? כן. ולכן לא היינו יחסים לצרה הזאת. אז היינו, אפשר היה לראות, לדרוש שקיפות, וזה היה שיחה עניינית, והיינו יכולים לראות את המסמכים בענייני מנדלבליט, ויכול להיות שהיינו מגלים דברים, זה אותו דבר, כמובן לגבי נושא של משפטי נתניהו או כל דבר אחר. אז זה, אם יש לי איזה מילה אחת כללית להגיד בנושא הזה, זה חבר'ה, אחד הדברים שחשפה אילה חסון תמיר בסקופ שלה ביום שישי בערב, שראינו במוצאי שבת כולנו, היה שממש ערב מינויו, פונה עורך הדין של מנדלבליט לפרקליט המדינה שי ניצן, ואומר לו, בבקשה, תסגור את התיק מחוסר אשמה ולא מחוסר ראיות. הוא לשי ניצן לוקח לא פחות משבעה חודשים לחזור לעורך הדין של מנדלבליט ולומר לו, החלטתי שלא להחליט. מה לדעתך קורה בשבעה חודשים האלה? שבעה חודשים, ששוב, מי שלא מכיר את מבנה המערכת, זה שבעה חודשים שבהם לכאורה הבוס של שי ניצן זה בכלל מנדלבליט. זאת אומרת, יש מי שטוענים במערכות הפוליטיות והתקשורתיות ששי ניצן בעצם ביצע סחיטה של מנדלבליט. כלומר, הוא היה מצד אחד כפוף אליו, ומצד שני, אם הוא לא יבצע כל מה ששי ניצן רוצה ממנו, בעצם אותו שי ניצן יבוא ויפתח את התיק של מנדלבליט מחדש, הוא לא יסגור בחוסר ראיות ולא יסגור בחוסר אשמה, הוא פשוט יפתח אותו מחדש ובעצם יפיל את מנדלבליט. ויש מי שאומר שלכן מנדלבליט הלך בעצם עם הקו של שי ניצן, הקו המחמיר, יש לומר, במשפט נתניהו, ובעצם הגיש בתיק 4,000 בגין שוחד. מישהו זוכר דרך אגב מה קרה עם הפנייה של ממלא מקום פרקליט המדינה, דן אלדד, שעבר, יש להגיד, למבקר המדינה בעניין הזה? במחלקה לארכיאולוגיה צריך לקרוא. מה קרה עם זה? זה נמצא מתחת לגנזך המדינה, באיזשהו בויד עם סמל כזה של רדיו אקטיבי. אבל אני חייב להצביע על דינמיקה מאוד מאוד מטרידה שיש כאן. היה לנו בהתחלה את יהודה ויינשטיין, שאחרי מני מזוז כיועץ משפטי לממשלה, נחשב במידה רבה לתקווה של הימין. הכותרת של המינוי של יהודה ויינשטיין, ממש עם תחילת כהונה נתניהו ב-2009, הייתה שאנחנו מביאים יועץ משפטי מחוץ לפרקליטות ומחוץ למערכת המשפט כדי לבוא ולרסן את המערכת שיקורת הכוח הזאת. זאת הייתה בשורה שאיתה נכנס ויינשטיין לתפקיד, ואיכשהו הדבר הזה לא קורה. הבא בתור היה מנדלבליט, שעליו אנחנו מדברים עם אותם שבעה חודשים שעכשיו אנחנו מגלים עליהם, שבהם שי ניצן פרקליט המדינה יושב על המדוכה, ואחר כך היה לנו גם סיפור דומה עם אלשך, שגם הוא הגיע מחוץ למערכת כדי להביא את הבשורה, והיו לו כמה חודשים מאוד מאוד מוצלחים בהתחלה, והייתה תחושה שהנה מגיע מישהו שעושה שידוד מערכות אמיתי במשטרה, וברגע אחד הוא פונה ב-180 מעלות, ואני שואל את עצמי, מה נותנים להם שם לאכול או לשתות בצמרות של מערכת אכיפת החוק, שגורמת להם להפנות בצורה כל כך אגרסיבית את הגב לציבור ששלח אותם? כנראה אותו דבר שנתנו בעצם לילה גרצל, שניסתה לבקר את המערכת הזאת, וכולם אמרו לה, אל תבקרי ואת לא תצליחי ודברים כאלה. בסופו של דבר, היא בחרה להתפטר, כי היא ראתה, לזכותה ייאמר, שהיא לא נשארה במערכת והתקרנפה, כמו מנדלבליט ואלשך. הייתם מאוד אדיבים עם הניסוח. הם עשו לה את החיים גיהנום. והיא לא באה מבחוץ. והיא לא באה מבחוץ. הייתה נשיאת בית משפט מחוזי מוצלחת ביותר. כן.
אבל לבקר כנראה שזה יותר מדי. יותר מדי, אין שיתוף פעולה. אז כרגע אין בקרה בעצם על הפרקליטות. כן. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות, ואחר כך נהיה עם אלכסנדרה סוקולובסקי, נדבר קצת על דיני עבודה בתקופת הקורונה. פרסומות קצרצרות וחוזרים. חזרנו הפטיש, מגזין משפטי ב-20, אנחנו נאמר ערב טוב על הזום או על קו הטלפון ללירן לוי, כתב משטרה בוואלה, שלום. שלום, ערב טוב. זה. אז אנחנו חוזרים לפרשה שחשפת כאן בערוץ 20 לפני כמעט שנתיים, והסעירה את המדינה, אבל איכשהו מישהו מתעקש לגרום ללכת ולדוח, פרשת הסוהרות, פרשה שבה בכירים בשירות בתי הסוהר נחשדו או אשמו בכך שנענו לדרישותיהם של אסירים ביטחוניים, של מחבלים שיושבים בבתי הכלא, לקבל טיפול דווקא מסוהרות על בסיס קריטריונים כאלה ואחרים. תספר לנו את הסיפור בקצרה ואת ההתפתחויות האחרונות בפרשה הזו. כן, למעשה, לפי הפרטים שאנחנו חשפנו, קצין המודיעין נאתר לבקשה, קצין המודיעין בחלק גלבוע, נאתר לבקשה של אסיר עולם, דובר אגף המחבלים, שבעצם ביקש סוערות ספציפיות שיעבדו באגף שלו, חלקם בכלל סוערות שעבדו באגף הפלילי, לא היה להם שום קשר לאגף הביטחוני, ושם קצין המודיעין נאתר לכאורה לבקשה, ושם המחבל ואסירים נוספים היו תוקפים אותן, מטרידים אותן מינית את אותן סוערות, וכשהן התלוננו בשב"ס, אז אמרו להם לא להתייחס, פשוט לא להתייחס לדבר הזה, שהמחבל מטומטם ולא להתייחס, ואנחנו חשפנו את הפרשה הזאת לפני כשנתיים, פוצצה ככה ברעש גדול, ואיכשהו בשנתיים האחרונות פחות ופחות שמענו עליה, למרות שהדברים המשיכו להתנהל מאחורי הקלעים, חקירת משטרה של יחידה לחקירת סוהרים, והפרקליטות שהודיעה לפני מספר ימים לסוהרות, שאין בכוונתה להגיש כתב אישום נגד קצין המודיעין, חוסר ראיות, אבל הם כן יגישו כתב אישום נגד אותו מוחמד עטאלה, נגד אותו אסיר עולם שהטריד מינית את הסוהרות, כשניסיתי להבין איך יכול להיות שפה יש ראיות ופה אין ראיות, התשובות שקיבלתי לא היו כל כך מספקות, ואנחנו בימים אלה יוצאים למאבק, הסוהרות בעצם מערערות על הבקשה, על הסגירה של התיק הזה מחוסר ראיות, ואנחנו בעצם יוצאים למאבק לסייע להן שהפרקליטות לא תסגור את התיק הזה מחוסר ראיות, ואנחנו גם מגייסים כסף במימון המונים ליעל, אחת הסוהרות ש... אין לה כל כך את האמצעים לגשת... לנהל את המהלך המשפטי, נאמר, לנהל ערעור, להחליט על החלטה מנהלית שלא לפתוח בחקירה, זה הליך יקר, זה הליך לא פשוט. במקרה המסוים הזה זה גם ממש לצאת נגד מערכת אכיפת החוק עצמה, ואנשים האלה צריכות את העזרה של הציבור כדי שהאמת הזו תתבהר ותצא לאור. כן, לירן, אתה איתנו? אנחנו חווים כאן איזושהי... אתה שומע אותי? כן, עכשיו אנחנו שומעים. כן, סליחה. זה לא רק שהן צריכות את הדברים האלה, צריך לומר, יש אחת הסוהרות, יעל, אותה סוערת, הייתה גם ראייה לכך שהמחבל הטריד אותה, היה צילומים של מצלמות האבטחה של האגף עצמו, היא מסרה את כל הפרטים למשטרה כדי שהם יוציאו את צילומי מצלמות האבטחה, אבל במשטרה לא עשו את זה בזמן, ואז זה לכאורה נמחק, אבל יש כן אפשרות לשחזר את החומרים האלה, צריך פה צו של בית משפט, בשביל זה צריך פה עורך דין, מישהו פלילי רציני, שיקח את הדבר הזה, ומה שנקרא ינהר הרבה מאוד דבק, וטיוח מאוד רציני, כמו שאתה אמרת זיו, שנעשה בפרשה הזאת. אוקיי, לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה, אנחנו כמובן פה בפטיש, נמשיך ונעקוב אחרי ההתפתחות של הפרשה המשפטית החשובה הזאת, תודה רבה. תודה רבה לך, ותרשה לי רק לקרוא לכל מי שרואה אותנו להיכנס גם לפייסבוק שלי וגם לטוויטר, אפשר לראות שם את הלינק לתרומה למימון המונים לסוהרות, אנחנו נודה לכל תרומה, זה מאוד חשוב. זה חשוב בצורה בלתי רגילה, לירן לוי, תודה רבה. ועכשיו אנחנו איתך, עורכת הדין אלכסנדרה סוקולובסקי, ביקשנו ממך כהכנה לתוכנית הזו קצת לנסות לבחון את המקומות שבהן המציאות שבה אנחנו חיים בתקופת הקורונה מעלה שאלות משפטיות. בואי נתחיל מהסוגיה של יחסי עבודה. מה מצופה מאיתנו בתור עובדים במקומות עבודה שנסגרים לביקוריהם של עובדים, חופשות ללא תשלום שאנחנו מדברים עליהם, כל הדברים האלה, וגם מה מצופה מהמעסיקים בתקופה הזאת? אז תראה, זיו, באמת התקופה הזאת של הקורונה היא הביאה קושי כלכלי מאוד גדול לכל המשק, גם לעובדים, גם למעסיקים. כולם מתמודדים עם משבר כספי, כלכלי, בריאותי, ויש מין תפיסה כזאת, כאילו המעסיק הוא החזק, העובד הוא לכאורה החלש, ואנחנו צריכים לעזור לחלשים, אז אנחנו צריכים לעזור לעובדים שלנו, לכאורה על חשבון המעסיקים.
אני חושבת שצריך לקחת בחשבון ולזכור שהרבה פעמים מעסיקים הם לא מעסיקים גדולים, חלקם כן, אבל המשק בנוי על מעסיקים שהם מעסיקים קטנים. מעסיקים של בן אדם אחד או שתיים, בין אם זה בעל מקולת, בעל משרד, שיש לו כמה עובדים בודדים. והקורונה יצרה מצב משפטי שגם השתנה מאוד מאוד מהר ככל שהמצב חירום הלך והחמיר והתקדם, שהטילה על המעסיקים חובות בתחומים שונים, וצריך לוודא שהעובדים לא מנצלים את המצב הזה לטובתם, כשאנחנו מעניקים להם יותר מדי הגנה לפעמים. זאת שאלה, האם באמת מדובר במצב לטובתם, תמיר? זאת אומרת, בסופו של דבר, אם עסק קורס, ובסופו של דבר העובד מאבד מקום עבודתו, בגלל שהוא חשב שהוא מנצל, או אפילו לא מתוך כוונה רעה, את ההטבות שהמחוקק נתן לו, האם העובד באמת הרוויח? כן, בעיקרון כל דיני העבודה מניחים את היחסי כוח האלה, שבעצם העובד הוא חלש ומסכן, והמעסיק הוא מין כזה אוליגרך מהמאה ה-19 שבעל מפעל. אבל המצב בפועל הוא הרבה פעמים לא כזה. כלומר, רוב המשק הוא באמת עסקים קטנים. עכשיו, באמת מאוד חשוב כדי להימנע מחוות במקרים האלה, באמת לעשות את הדברים בצורה מסודרת. כלומר, אני יועץ משפטי של כמה עסקים, וכל פעם יש את השיחה הקבועה הזאת, מרימים אליי טלפון, אחרי שכבר פיתרו ואמרו לי, קיבלנו מכתב מעורך דין של העובד לשעבר עם דרישה לפיצוי של כך וכך. ואני שואל, עשיתם שימוע? לא עשו שימוע. נתתם מכתב סיום העסקה? לא היה מכתב סיום העסקה. למה פיתרתם? אמרנו לו שעכשיו, מבחינת הכדאיות, הוא עושה הרבה מילואים, או היא עכשיו בהיריון, או היא איך מטופלת בילדים, אז לא החזרנו את אותו עובד. שזה פחות או יותר הנורות האדומות הכי גדולות שמעסיק צריך לדעת, כאשר מדובר בסוגיות כזה. בהרבה מקומות עבודה בישראל יש את האווירה הישראלית, הדוגרית, החברית, בין בוס לבין עובד. זאת אווירה טובה וחשוב לשמור עליה. אבל כולנו מכירים את הפגיעה בביטחון העצמי שנגרמת כתוצאה מסיום של יחסי עבודה, פיטורין, זה משהו שלא נעים לא למי שמפטר ולא למי שמפוטר. ורגע לפני שאומרים את המילה פיטורין, או רגע לפני שחושבים על התהליך הזה, באמת לגגל, להתייעץ עם עורך דין עדיף, ולהימנע מכל החוויות ה... אז אלכסנדר, אני רוצה לחזור אליי. יש לי שאלות, אני, בנושא של דין העבודה דווקא בעניין הזה. תראה, זה באמת יצר, אני מאוד מסכימה עם איך שהצגת את הפתיח, זה יצר מורכבות מאוד מאוד גדולה. מעסיקים שלא יכולים עכשיו לעשות באמת כמיטב יכולתם כדי לשמור אפילו על השקל, אז זה פוגע באינטרס האישי שלהם, באינטרס של העובדים הנוספים בחברה ובאינטרס של המשק, כי כולם הולכים בסוף לפשיטת רגל ולפיטורים, ויש פה איזה בלנס כזה שמאוד מאוד קשה לעשות. וכשהולכים לפשיטת רגל ולפיטורים, מי משלם את זה בסופו של דבר? הביטוח לאומי ואנחנו שצריכים לממן את העלויות האלה. אז צריך רגע להבין את זה, כמו שממש הצגת את זה מעולה, אני חושבת באיזושהי הסתכלות מקרו. אבל יש לי שאלה. נגיד, יש כל מיני דברים שהסיטואציה הזו של הקורונה קצת מקשה עלינו לעשות את מה שתמיר אמר, נגיד, לזמן לשימוע, או אולי אפשר לבוא בכלל פנים ופנים, אין רק כבוד, עובד שצריך אותו במשרד, הוא לא מגיע, כי לא יודעת מה, הוא משהו בנסיבות האישיות שלו, לא, בדיוק זה אולי זמני, אבל משהו יותר... תראי, גם אם אי אפשר להתפגש, אפשר להגיד שככלל אצבע, אם עושים משהו שהוא בזום, זה יכול להיחשב כשימוע, במיוחד אם חותמים אחר כך ביחד על מסמך סיום חובות, נותנים לעובד קצת יותר ממה שמגיע לו, או איזשהו בונוס קטן. אני לא יודעת לתת יותר, למה צריך לתת יותר? לא, אני אומר, הרבה פעמים שאתה אומר לעובד, הנה, תראה, עשינו איזשהו תחשיב, בוא, זה התחשיב, תחתום עליו, זה סיום חובות הדדי, נפרדים בטוב, לוחצים לחצת יד, זה דבר שאם אתה עושה אותו במקום, לפני שעוד בחשו לו, ולפני שעוד בא ושמע מאיזה עורך דין, חבר, שכדאי לו לתבוע, אתה מעקר את התביעה מלכתחילה, אתה לא גורם. אלכסנדר, בואי נרד באמת לפרטים. כשמעסיק נמצא בסיטואציה הזו שבה השכר עבודה הרגיל, שבשגרה, בתקופות טובות או פחות טובות, הוא יכול עוד לספוג את זה, הופך להיות משהו שמסכן בצורה ממשית את העסק. מה צריך לעשות מעסיק בנקודת הזמן הזו כדי להיות מוגן מבחינה משפטית? אז תראו, בישראל אין בעיה עקרונית לפטר עובד מסיבות לגיטימיות שהן סיבות שלא נובעות מהיריון, שלא נובעות ממילואים, כמו שאמרת. לגבי השימוע עצמו, אני חייבת להעיר פה וגם להשיב לך. בעיניי יש בעייתיות בשימוע. החובה לקיים שימוע לעובד היא הגיעה מהמדינה. זה לא משהו שנובע מכוח החוק. מהניסיון שלי, מהרושם שלי, שימוע הרבה פעמים זאת הצגה שהיא גם משפילה את העובד, בעיניי. כן. כי אני כמעסיק כבר החלטתי. כמו שאתה אומר, אני יודע שאני לא יכול לממן את עבודתו של העובד.
ואני רוצה לפטר אותו. ויש פה איזושהי הצגה שאנחנו עולים על הבמה, וצריכים להגיד לעובד למה אנחנו מפטרים כן. אותו, ומה הם הסיבות, והוא צריך להשיב לנו, ולמסע כן, להתחנן לפני... על נפשו. אלכסנדרה, הרבה פעמים רגע לפני, אתה אומר לו, אתה מוזמן לשימוע עוד כך וכך ימים, כדי לתת לו לבעצם מורך דין והכל, ופתאום, קרה לי הרבה פעמים, אותו עובד חולה עכשיו בדיוק 30 יום. נכון. הוא פתאום לוקח, עכשיו, 30 יום משולמים לו על ידי המעסיק, ואחר כך, במהודעה מוקדמת, עוד חודש בשכר, זאת אומרת, נכון. חודשיים שלמים, ואז אחר כך עוד שלושה חודשים דמי אבטלה. ואם יש לו מחלה של 90 יום, אז בכלל נכון? אנחנו יכולים להיות... בקיצור, עכשיו נכון. העובד הזה יצא משוק העבודה, גם זה רע לעובד, הוא יצא משוק העבודה, יש לו קורות חיים ריקים למשהו כמו חצי שנה, בגלל תמריצים בטווח הקצר, שכדאי לו לעשות את זה, אבל בסוף זה פוגע גם במעסיק, שלא ירצה לקחת יותר עוד עובד, אולי ייקח איזה פרילנס, אולי יעשה אאוטסורסינג לאותו תחום. וגם לעובד שיצא משוק עבודה להרבה זמן. הרבה מעסיקים, אני שומעת מהרבה מעסיקים לאורך התקופה האחרונה שאומרים, אנחנו לא רוצים יותר להתעסק עם עובדים. אנחנו לא רוצים עובדים, אנחנו רוצים פרילנסרים. אגב, להעסיק מישהו כפרילנסר זה להעסיק אותו, ובסופו של דבר הוא יגיע ויתבע ויגיד שהגעתי לעבודה כל יום, וביצעתי את עבודתי, והייתי כפוף לך, והייתי חלק מהמערך הרגיל של מקום העבודה, ויקבל את זכויות העבודה בכל מקרה. אבל התפיסה הסובייקטיבית של המעסיקים היא, אני לא רוצה להעסיק עובדים, אני לא רוצה להתעסק עם הדבר הזה. ואני אמשיך את מה שתמיר אמר פה לעניין הודעה מוקדמת. אני רוצה לזמן את העובד לשימוע. תגיע, בוא נדבר בכל זאת, נראה מה אפשר לעשות. אם יש אלטרנטיבות אחרות ואם לא, אז כנראה נפטר אותך. והעובד הולך ולוקח מחלה. בתקופת הקורונה זה היה שיקול מאוד משמעותי. כן, זה קלאסי, מחלה בקורונה. אנשים קיבלו דמי אבטלה שלפעמים היו נמוכים באופן משמעותי מהשכר הרגיל שלהם. כן. כדאי לו לקחת מחלה. אולי היום הראשון, השני והשלישי לא ישולמו באופן מלא. לאחר מכן הוא יקבל את שכרו הרגיל, ואם מדובר בעובד שיש לו משכורת של 30,000 שקל, כשהוא קיבל ביטוח לאומי או יכל לקבל ביטוח לאומי דמי אבטלה במהלך החלט של 10,000 שקל או 10,500 שקל, מאוד כדאי לו לעשות את התרגיל הזה לעובד. אבל כמו שאתה... אין התחשבות אם העובד מרוויח 30,000 או מרוויח שכר מינימום. בכל מקרה, לדעת בית הדין לעבודה, הוא מוחלש. כי אלה יחסי הכוחות בין עובד לבין מעביד. אני לא בטוחה שהיום בית הדין לעבודה רואה את זה בצורה כזאת. החוק אבל חל באותה מידה על עובד שמרוויח 30,000. החוק מניח שהעובד תמיד מוחלש. בואו נדבר על המוסד הזה שהפך להיות מאוד דומיננטי בתקופת הקורונה, המוסד של חל"ת, חופשה ללא תשלום. אני גם כן בתור עובד במשרד עורכי דין שנותן שירותים לתאגידים שמעסיקים, עובדים, מפטרים אותם, ובתקופה הזו בצורה מאוד מאוד משמעותית מוציאים אותם לחל"ת. מדובר באיזשהו יצור כלאיים בין פיטורים לבין המשך העסקה. גם עובדים וגם מעסיקים לא יודעים מה עושים. את יכולה לתת כמה מילים גם למעסיק וגם לעובד על סף היציאה וההוצאה לחל"ת? חל"ת הוא לא פיטורים. חל"ת זה הקפאת יחסי העבודה לתקופת זמן מסוימת. במצב הקלאסי, חל"ת, הוא היה יותר ביוזמת העובד אפילו. עובד שרוצה לנסוע לשליחות לחול, עובד שרוצה להצטרף לבן הזוג שלו שנוסע לחוץ לארץ, עובד שרוצה ללמוד באוניברסיטה, מבקש מהמעסיק, תשמע, אני יוצא לחופשה ללא תשלום, תשמור לי את מקום העבודה. זה מהות החל"ת, תשמור לי על המקום בכדי שאני אוכל לחזור אליו. הקורונה יצרה לנו מצב חדש שאנחנו לא כל כך נתקלנו בו בעבר. חל"ת ביוזמת המעסיק. זה קורה, זה קרה גם בעבר, אבל פה היה משהו המוני שהוציאו את כל האנשים לחופשה ללא תשלום ואמרו להם, מתישהו אתם תשובו. כאשר במצב הקלאסי, המתישהו הזה, זה היה מועד קבוע. היינו כן. סוגרים בינינו שבמשך שנה אני ממתין לך ואתה חוזר אליי לאחר אותה שנה. כאן גם מה שקרה להרבה מעסיקים זה שהם הוציאו עובדים לחל"ת של 30 יום לכל הפחות בכדי שהעובדים יוכלו לקבל את הדמי האבטלה. אגב, זה עוד משהו שצריך לחשוב עליו. יכול להיות שניתן היה להוציא את העובדים לתקופה התחלת קצרה יותר. כן. רק שלא עשינו את זה מכיוון שאז העובדים לא היו מקבלים את דמי האבטלה מהביטוח לאומי. ולאחר חלוף 30 ימים, המעסיק בחן האם יש לו צורך להחזיר את העובד חזרה לעבודה, או להאריך את החל"ת לעוד תקופה. מקרה מעניין של מעסיק שנתקלתי בו זה כאשר הוא העריך, הלך והעריך והעריך את תקופות החל"ת, באחת הערכות אמרה לו העובדת, אני בהיריון. האם אתה יכול להעריר את החל"ת במצב? קלף חסינות. על אותה עובדת מגורו? לא בהכרח. אם זה קורה, אם היא מדווחת על כך, כאשר נקשר בחל"ת, לא, אבל המעסיק נקרא לזה ההדיוט, שלא באמת מכיר את התחום, הוא אומר, מה, אני עכשיו אכניס את הראש שלי לפיטורים של מישהי בהיריון, אז נבלע את... השאלה אם זה פיטורים.
וכאן נכנסת השאלה, הוא אומר, תראי, אני צריך אותך עוד חודש בבית, ואני שומר לך את מקום העבודה. כן. אלא שאולי לא משתלם לה כי דמי האבטלה שלה נמוכים מדי, אולי דמי האבטלה שלה נגמרו, כי אם היא בהיריון היא כנראה צעירה. האמת היא, כל ההתעסקות הזאת של דיני עבודה מכניסה בעיניי הרבה מאוד דם רע בין עובד למעביד. זאת אומרת, הנה המקרה הזה של אותה אישה בהיריון. נגיד שהיא מרגישה שהוא משחק איתה ומנסה לדחות אותה בקש רק כדי לא לפטר אותה ולא לעבור על החוק, ייווצר ביניהם אולי מערכת יחסים שכבר לא יהיה לה שיקום, מבחינת הסחבקיות והדו-גריות שאנחנו רגילים. תראה, בעיניי במצב הזה, כאשר הסתיימה תקופת החל"ת שלגביה סיכמנו, ואני מבקש ממך, מהעובדת, להמשיך את תקופת החל"ת, כאן המקום שהעובדת יכולה להגיד, אני מסרבת. ובמידה שאני מסרבת, זאת הרעת תנאים. מהקטע המשפטי, ואני יותר מדבר על השאלה בנושא הזה, תמיר, אני רוצה לשאול את אלכס שאלה אחרונה בנושא של החל"ת, הנושא של הפרשת המעסיק לביטוח הלאומי. אנחנו עכשיו נמצאים פחות או יותר שלושה וחצי חודשים אחרי תחילת המשבר. אנחנו יודעים שבשלושת החודשים הראשונים לחל"ת המעסיק מוסיף להפריש לביטוח הלאומי את חבויות העובד. עכשיו התקופה הזו נגמרת. ואז העובד צריך לשלם. מה צריך העובד לעשות? הרבה מאוד עובדים. העובד שנמצא במצב הזה צריך לשלם דמי אבטלה בעצמו. איך עושים את זה? איך הוא, זאת אומרת, הוא פונה לביטוח הלאומי, פונה לרואי חשבון? אנשים שהיו שכירים כל חייהם. אנשים שהיו שכירים התקשו מאוד לפנות לרואי חשבון בשביל לשלם את דמי הביטוח הלאומי. אני מציעה לאנשים לפנות לביטוח הלאומי ולשלם את דמי הביטוח בעצמם. ככל שהם לא יעשו את זה, יצטבר חוב לשמם. או להיות מועסקים אפילו בגרוש וחצי, וזה כבר מבטל את החבות. מספיק שאתה מועסק יום אחד או שעה אחת בחודש, בכדי שלא תהיה לך חבות לשלם ביטוח לאומי. יכול להיות הסדר כזה שבא עובד בחל"ת למעסיק ואומר לו, שמע, תעסיק אותי לחצי יום בחודש ותפילו לא למעסיק, אולי ללכת לבן דוד, להגיד יש לך עסק, בוא תעסיק אותי ב-50 שקלים לחודש, ואז דמי הביטוח הלאומי מתאפסים. האמת שזה מסוכן. זה מסוכן, תמיר, כי אנחנו מכירים את התופעה של הביטוח הלאומי מתייחס להעסקות מהסוג הזה כאלה העסקה פיקטיבית בבואו של עובד, לבקש דמי אבטלה, העסקה אצל קרובי משפחה כאשר היא לא העסקה אמיתית, זה משהו שכדאי להימנע ממנו. אז הדבר הנכון לעשות זה באמת לפנות למוקד של הביטוח הלאומי, ולבקש הדרכה כיצד לשלם את דמי האבטלה ואת הביטוח, ודמי הביטוח כדי לא להתבע על ידי הביטוח הלאומי בהמשך. נכון. אוקיי, טוב, אז אנחנו עכשיו עברנו מהנושא הזה, מהנושא המורכב של התעסוקה, לנושא קצת יותר עליז ועולץ. אנחנו על סף הקיץ, ואלה מאיתנו שהצליחו לשרוד את המשבר הזה עם כמה גרושים בכיס, ירצו לצאת לנופש, אבל ענף התיירות מושפע כידוע גם הוא מהקורונה, והסבירות לביטולים, בין בגלל שלצורך העניין הנופש נאלץ להיכנס לבידוד במפתיע, ובין בגלל שהמדינה תוציא איזשהו צו חדש שמחייב לסגור אתרי נופש, המציאות הזו קיימת ומועדת, והרבה אנשים שואלים את עצמם איך כדאי לשמור על הכסף, לא להגיע למצב שאנחנו משלמים על נופש שלא יקרה, וכמובן גם בעלי האתרים, העסקים הקטנים, הצימרים, האטרקציות הקטנות בגליל ובדרום, שואלים את עצמם איך הם יכולים לשמור על איזשהו רצף הכנסה נוכחי הוודאות הזאת. מה הצעות שלך? אני אחדד את השאלה שלך עוד יותר. מה קורה עם כל הישראלים שהקדימו ורכשו טיסות לפני חצי שנה ויותר, בכדי לא לשלם על את המחירים הגבוהים כעת, ועכשיו יש להם כרטיסי טיסה שאולי אפילו הונפקו, והטיסה כנראה לא תהיה. כן. מה עושים במצבים האלה? נו, אז מה התשובה? מה עושים במצבים האלה? אז תראו, תמיר, אתה רוצה להתייחס לפני שאני... כן, האמת היא, באופן כללי, אם מישהו רוצה להימנע, נקרא לזה, מחוסר הוודאות שכרוך בטיסות שהן במועד רחוק יותר, הוא יכול לקנות כרטיס טיסה עם דמי, נקרא לזה, דמי ביטול מופחתים, או נקרא לזה עם ביטוח, שיכולים לבטל... שהם כרטיסים יותר יקרים בדרך כלל. כן, כרטיסים יותר יקרים, אמנם, כמו כל דבר בחיים, כל הטבה יש לה איזשהו מחיר, אז אתה קונה את אותו כרטיס שהוא יותר יקר, אבל אתה יכול לבטל אותו בכל זמן. עכשיו נראה שבתקופת הקורונה זה הדבר המומלץ, לא לקנות את הכרטיסים שהם לואו-קוסט, ואחר כך אין לך עם מי לדבר, כי קורונה וכו'. אלא אם כן, אגב, זה סיכון מתקבל על הדעת, אם הכרטיס עלה 30-35 דולר, ובסופו של דבר הטיסה מתבטלת, לא? נכון, לא, אני מדבר על אותם אלה שהם שונאי הסיכון. מי שאומר, אני לא רוצה שיהיה מצב שבו זה פתאום מבוטל, אני מעדיף לרכוש כרטיס אולי יותר יקר, אבל עם דמי ביטול מופחתים. מה גם שרוב חברות התעופה, או חלק גדול מחברות התעופה, פרסמו אפשרות כעת לרכוש את הכרטיסים, כשבתוכם כבר מובנית אפשרות הביטול, ומאפשרים להחליף את הכרטיס למועד מאוחר יותר, או לקבל זיכוי. עכשיו צריך להמליץ לצופים שלנו בבית, באמת לרכוש את הסוג הזה של הכרטיסים, ולא אחר כך למצוא את עצמם מול שוקת שבועה. האמת היא, הבעיה היא שהרבה פעמים באתרי ההזמנות, מאוד קשה לראות את האותיות הקטנות. כלומר, זה לא כמו פעם שאנשים הזמינו רק דרך סוכן, והסוכן ידע לבוא ולתווך בין החברה
חברת הנסיעות הגדולה או חברת התעופה לבין האזרח הפשוט. היום זה הכל באתרי אינטרנט, ומאוד קשה לי לראות את האותיות הקטנות. אבל תראה, אין כמו לחטוף, אתה יודע, פעם אחת בשביל ללמוד. אני חושבת שהתופעה הזאת של הקורונה לימדה את כולנו, שבמקרה הזה, חבר'ה, תיכנסו, גם אם זה אותיות קטנות, תקראו כמו שצריך, לא הבנתם, תתייעצו. תבדקו את מדיניות הביטולים וקחו את הסיכון לפי מה שמתאים לכם גם באופי, והכל יהיה בסדר, תהנו, הכל. שאלה אחרונה בנושא. אני חושבת שצריך לזכור שהרבה פעמים מי שמבטל כרגע זה חברת התעופה. זה לא הצרכן שבא ומבטל, ואז אנחנו מדברים על דיני ביטול עסקה, אלא החברה עצמה שלא מספקת את השירות. אני חושבת שבמצב הזה יותר קל לקבל את ההחזר, מכיוון שהדין מעניק את הזכות לצרכן לקבל את ההחזר. יכול להיות שאי אפשר לקבל פיצוי, משהו נוסף על כך שנפגעת והחופשה שלך בוטלה, אבל לפחות את הכסף ששילמנו על כרטיס הטיסה, לא נפסים. אוקיי, אלכסנדרה סוקולובסקי, תישארי איתנו לעתים הבא, תמיר דולטה, אנחנו ניפרד ממך בשלב זה. פרסומות לכמה דקות, ונחזור עם נושא חוקתי מעניין, מרתק, לסגור איתו את התוכנית. כבר חוזרים. הפטיש, מגזין משפטי ב-20, חזרנו למקבץ האחרון של נושאים שבהם נעסוק בתוכנית היום. איתנו נמצא עורך הדין משה גולן, ואנחנו נדבר איתך על סוגיה מאוד מאוד מורכבת. הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד מהצופים בערוץ הזה, מוטרדים מהמבנה המשפטי במדינת ישראל. אנחנו מסתכלים על ההתנהלות הבעייתית של בית המשפט העליון, על האקטיביזם השיפוטי, לפרקים אימפריאליזם שיפוטי, חוסר נכונות להכיר בתחולת החוק על בית המשפט העליון. אנשים סופקים כפיים ואומרים, איך אפשר להתמודד עם הבעיה הזו, ואתה מפרסם בכתב את השילוח בגיליון האחרון, הצעה לפתרון יצירתי ששאול מבניות אחרות, מועצה חוקתית. בוא תספר לנו טיפה על הרעיון, על המבנה שלו, ואיך הוא פותר את הבעיות במערכת המשפט הישראלית. כן, טוב. ראשית, אני חושב שכולנו מכירים בחשיבות של חוקה, ובכך שצריך להיות איזושהי מערכת שמגבילה את המחוקק בחקיקה שלו. וכפי שמקובל במדינות העולם, יש בית משפט שמפרש את החוקה הזאת, ולמעשה מה שיוצא כאן במצב שלנו, שבית המשפט העליון כפרשן של החוקה יש לו את המילה האחרונה בענייני חוקה, וזה די מקובל בעולם. אלא מה? שלהבדיל מהמקובל בעולם, השופטים בבית המשפט העליון בישראל מתמנים על ידי שהיא ועדה מקצועית. הם לא מתמנים על ידי פוליטיקאים, הם לא מתמנים משיקולים פוליטיים, והם לא אמורים לשקף בדעות שלהם את הגישות השונות בציבור. כל המומחיות שלהם היא בענייני משפט. הם מאוד מוכשרים, יש לציין, אבל אני לא חושב, ואף אחד בעצם לא טוען כך, שהם אמורים בדעה שלהם לשקף את דעת הציבור בענייני הערכים של הציבור. בוא נחדד פה את הנקודה הזאת, עורך דין גולן. האמירה הזאת, שהיא מאוד מאוד שגורה בפיהם של תומכי מערכת המשפט בוויכוח הפוליטי שמתנהל סביבה, שצריך חומת ברזל בין הפוליטיקה לבין השופטים. והנה אנחנו רואים שמדינת ישראל היא היחידה, או אולי כמעט היחידה, מבין הדמוקרטיות בעולם, שבהן באמת יש חומת ברזל שכזו, ולפוליטיקאים אין דריסת רגל בהליך מינוי שופטים. בכל הדמוקרטיות המפוארות בעולם, לכתחילה, מתוך תכנון ומחשבה מראש, פוליטיקאים ממנים שופטים. אתה יכול להסביר רגע, לתת תשובה למי שטוען שצריך להגן על מערכת המשפט מפני פוליטיזציה, ולכן אסור שפוליטיקאים ימנו שופטים? אכן, צריך להגן על מערכת המשפט מפני פוליטיזציה, אבל זה כשמדובר במשפטים שעוסקים בעניינים שבין אדם לבין חברו, לא בעניינים חוקתיים, ולא צריך לתת לבית משפט דריסת רגל בקביעת הערכים של החברה. ולכן מקובל מאוד בעולם שמי שממנה את השופטים הוא פוליטיקאי. למשל, בארצות הברית, מי שממנה את השופטים זה נשיא בית המשפט העליון. במדינות השונות בארצות הברית יש גם כן בתי משפט לחוקה שעוסקים בפרשנות של החוקות של המדינות השונות, ומי שממנה את השופטים הללו הם גם כן פוליטיקאים, או ישנם מקומות שאפילו השופטים מתמנים בבחירות, כפי שאנחנו רגילים לראות בחירות. באירופה גם כן מי שממנה את השופטים הם הפוליטיקאים. רק בישראל למעשה אין אח ורע בעולם למציאות כזאת שאנשים שהם, ההכשרה שלהם היא משפטית בלבד,
מתמנים על ידי ועדה מקצועית, הם עוסקים בקביעה של הערכים של החברה. עורך דין משה גולן, כן. בתור אחד ששירת במשך למעלה מ-30 שנה בפרקליטות המדינה, לשמוע רעיון חדש, מרענן, מהכיוון שלך, זה חדשות מאוד מעניינות. השאלה איך בסופו של דבר אותו בית משפט חוקתי, אותה מועצת חוקה, איך היא תקבל את ההכרעות שכיום מתקבלות על ידי בית המשפט העליון עם כל הבעיה בלגיטימציה שאתה עמדת עליה? כן. אז ישנם כמה פתרונות שמקובלים בעולם, כמו שציינת, יש בתי משפט לחוקה. ואני חשבתי שהפתרון הזה של בית משפט לחוקה, הוא יהיה קצת מרחיק לכת מדי, וקצת פחות ישים במציאות של היום. משום שאתה צריך באמת תשתית רחבה, אתה צריך הסכמה רחבה לכל שינוי חוקתי, ואני חושש שלדבר שכזה, של הפיכת בית המשפט לבית משפט של חוקה, אתה לא תצליח, זה לא משהו שאתה תצליח לעשות. לכן חשבתי שמשהו הרבה יותר ישים יהיה להוסיף גוף נוסף שיהיה חלק מהכנסת, ושעיסוקו יהיה במתן המילה האחרונה בשאלה של חוקתיות של חוקים כאלה ואחרים, מה שנקרא פסקת הגבלה, אבל עם טאץ' צרפתי. בצרפת, מי שבאמת נותן את המילה האחרונה בענייני חוקתיות של חוקים, זה גוף ששייך לרשות המחוקקת, שנקרא מועצה חוקתית, שיושבים בה 9 אנשים שמתמנים על ידי נשיא הסנאט, נשיא האספה הלאומית ונשיא המדינה, ואותם 9 אנשים באמת נותנים את המילה האחרונה בכל השאלה של חוקתיות של חוקים. למעשה, מה שאני מציע פה זה פסקת... הם מתחלפים כל בחירות? הם מתמנים ל9 שנים. למעשה, כל מי שקיים כנשיא הרפובליקה, כל מי שהיה בתפקיד המקביל לראש הממשלה בצרפת, רשאי לכהן במועצה החוקתית אחרי כהונתו. גם נשיא המדינה, במידה והם לא הצטרפו בחזרה לפוליטיקה, הופכים להיות חברים במועצה. אבל מה שחשוב הוא שהחלק הארי מהמועצה החוקתית בצרפת הם חברי סנאט שעומדים לבחירות לאותו תפקיד שלהם בסנאט בין כהונה לכהונה. הם נותנים דין וחשבון לציבור. ולפיכך אני חשבתי שדבר כזה יש לו סיכוי להתקיים, ואני חושב שגם לחברי הכנסת יש עניין לתמוך בדבר כזה, משום שזה נותן להם אפשרות עשייה ציבורית, בעלת תוקף ציבורי, בעלת גיבוי ציבורי, לאחר שהם סיימו את הקריירה הציבורית שלהם, הפוליטית. ואני חושב שאנשים שיקענו בגוף הזה, הגיבוי הציבורי שלהם יהיה בדיוק כמו זה שמקבל נשיא המדינה, וגם התפקוד שלהם יהיה כזה, משום שלא יהיה להם שום לחץ פוליטי. ולדעתי הם יכולים לקיים את תפקידם על הצד הטוב ביותר. עורך דין גולן, האם מעבר לפרסום המאמר המאלף בכתב העת השילוח, האם פנית בעניין למי משרי הממשלה, אולי לשר המשפטים הנכנס ניסנקורן? לא, לא פניתי. לא חושב שיש לי איזה סטנדינג לפנות בעניין הזה. ומה שעשיתי זה פרסמתי מאמר, ואני מאמין מאוד בזריעת זרעים, בתקווה שמשהו מהזרעים האלה יצמח בעתיד. איך היית רואה אותנו מתחילים את זה? אני לא... איך מתחילים? אני חושב שאנחנו מתחילים עם זה בדיוק כמו שאנחנו עושים היום. בשיח? לא, לא. במאמר, בשיח. מחליטים שבונים. מכיוון שהגוף שאתה מתאר בצרפת וגופים אחרים, גם נגיד בבית משפט העליון בארצות הברית, אז כל פעם שמישהו פורש, הנשיא זה שעכשיו ממנה מישהו במקומו. וזה מתגלגל, אבל היום, אם היינו צריכים להתחיל, בטח במציאות פוליטית מאוד מאוד מעניינת ומורכבת שיש לנו היום, איך אתה מציע... צריך להתחיל עם 9, מי ממנה אותם עכשיו? אני חושב ש... הרי יש לנו עכשיו הצעת חוק, יסוד החקיקה, שבה מנסים לקדם את מה שנקרא פסקת ההגבלה. הבעייתיות בפסקת ההגבלה הזאת היא שהדרישה, כפי שמצוינת בהצעת החוק, היא שמי שייתן את דעתו, מי שיאשר את החוק לאחר שבית משפט עליון קבע שהחוק הוא בלתי חוקתי, אלה 61 חברי כנסת. ופתרון כזה הוא בעייתי, משום שלמעשה יוצא שכמעט כל קואליציה יכולה לקבוע לגבי כל חוק שהוא חוקתי. נכון. וצריך יותר מזה. הייתה ועדה ציבורית בראשות נאמן, שהיה לימים שר,
שר המשפטים, שהיא הציעה 70 חברי כנסת, וגם נשיא בית המשפט העליון לשעבר, אהרון ברק, חשב שזה יכול להיות רעיון טוב, פסקת הגבלה, אבל גם כן... אבל גם כן צריך להגביל מעל לרק חברי כנסת. עורך הדין משה גולן, אנחנו חייבים לסיים, זה נושא מרתק, ואנחנו נמשיך ונעמיק בפרקים הבאים בדיון החוקתי. אנחנו ממש לפני סיום התוכנית רוצים לעבור לכתב ערוץ 20, הלל ביטון רוזן, שנמצא ביפו כרגע, מדווח לנו אחרי לילה סוער שהיה שם, אנחנו שומעים על אזהרות מפני ביקורים ביפו, הלל. הלל ביטון רוזן איתנו? עכשיו? כן, עכשיו אנחנו שומעים אותך. אז צהריים טובים, אנחנו נמצאים כאן בכיכר השעון ביפו. הרוחות כאן לא נרגעו לאחר המומות בסוף שבוע האחרון. המשטרה מודיעה על כמה מעצרים שקרו כאן ביום האחרון. בעיקר מדובר על נערים מגילאי 13-15 ועל בגירים צעירים בני 19-23. שחשודים בהצתה של פחים, נמצאו ברשותם חומרי בעירה כאלה ואחרים, וכמובן בהפרות סדר כאלה ואחרות שביצעו פה בימים האחרונים. אנחנו משוחחים כאן עם תושבי יפו, תושבי יפו אומרים, זה לא בסדר שמפנים ורוצים בעצם לפנות את בית קברות המוסלמי ביפו. לא היו שים את זה לבית קברות יהודי, ומנגד עמדת עיריית תל אביב היא שבית המשפט התיר את הפינוי והדברים נעשים, למרות שבית הקברות כבר ברובו פונה לפני שנים רבות. הרוחות כאן לא נרגעו כמו שאנחנו מספרים ומדווחים לכם. נמצאים כאן כוחות שיטור רבים שערוכים להמשך ההתפרעויות גם לקראת שעות הערב. ממי שאנחנו מצליחים ככה לשוחח ולדבר, בעצם אומרים לנו שיש כאן איזשהו דפוס פעולה שהמועצה המוסלמית של יפו, ככה היא נקראת, ביחד עם הפלג האסלאמי, משלהבים כאן את הצעירים ובעצם מנסים ללבות הרוחות, בעוד שהמשטרה מבחינתה אומרת ששקט יענה בשקט. זאת מדיניות שאנחנו מכירים לא אחת ממהומות שקורים גם באזור המשולש. אנחנו נהיה כאן ונמשיך נעדכן גם בשעות הערב לכל התפתחות והתרחשות ככל שתהיה. עד כאן זיו, אני מחזיר בחזרה את השידור אליך. הלל, תודה על הדברים. אנחנו נמשיך ונעקוב ונקווה ליום שבו שינויי מדיניות שנוגעים למגזר הערבי יצליחו לעבור בדיון ציבורי אמיתי ופחות בהתפרעויות וחבלה. עד כאן דברנו להערב הפטיש, המגזין המשפטי החדש של ערוץ 20. מדי שבוע נביא לכם שבוע בשבוע את הדברים החמים והחשובים ביותר שמתחוללים בעולם המשפט בישראל. מיד אחרינו נפגשים בשש עם שרה בק. אני אהיה כאן שוב בשבוע הבא. תודה רבה, ערב טוב.